שמע ישראל. חזק וברוך, נא לשבת. אני שמח להיות כאן איתכם ברעננה. כידוע לכם, לפני כמה חודשים הייתי ברעננה, בבית הקפה שם, ו... ברוך השם, היה מלא עד אפס מקום, ומעל 100 איש עמדו במדרכה וישבו, עד שבזכות זה הגענו לעיתון. כי ברוך השם, unfortunately, למרבה הצער, יש בעיר הזאת גם כאלה שלא כל כך אוהבים תורה, בלשון המעטה, וחרה להם שיהודים התקבצו ללמוד שעתיים שלוש תורה ונשארו שם עד אחד שתיים בלילה לדבר עם הרב. אז מחו על חדירה לשטח ציבורי. ואז אני שאלתי בהרצאה שלי באנגלית בניו יורק, שהיא הולכת ל-120 מדינות בכל העולם, רואים את זה המון אנשים, אז אני אמרתי, לעשות מצעד התועבה בשטח ציבורי, לטמא את כל הארץ, הם בעד.
אבל שישבו כמה אנשים על כיסאות מפלסטיק במדרכה ליד המסעדה להקשיב לדבר תורה, לא יכלו לישון בלילה. מה ההבדל? זה לא שטח ציבורי, לעשות מצעדים, אבל זה להכעיס את השם, הם בעד. לשמח את השם, הם נגד. אבל זה לא הנושא היום. רק סתם רציתי לרענן את זיכרונכם. אז אמר לי בחוץ כאן המארגן, בזכותם הכפלנו את השיעור פי שבע. שמענו פרסומת. אני גם במהלך השנים, אתם יודעים, ככל שאתה מתפרסם יותר, אז האויבים שלך ממציאים עליך כל הזמן סיפורים. אז כל יום אני מתעדכן בסיפור החדש שהמציאו עליי. סיפור היומי. אז יש הרבה אנשים שמתוך כדי לבוא ולראות מי זה המפלצת הזה שמספרים עליו את הסיפור הזה, באו לראות מסקרנות וחזרו בתשובה. עכשיו השאלה שצריכים לברר עם אותם נוכלים שממציאים את העלילות, אם יהיה להם בזה זכות או לא. למה אני שואל? לכאורה מה, מגיע להם שתי סתירות, מה, מגיע להם זכות? אלא מה, כתוב ש... בני אמן, מצאצאיו של אמן, מבני בניו של אמן הרשע, לומדים תורה בבני ברק. מה הפירוש? זאת אומרת שהצאצאים של אמן, חלקם זכו להתגייר, וזכו לשבת ללמוד תורה. שואלים, איזה מין דבר זה, מה? ההיטלר הקדום, אמן זה בדיוק אותו דבר כמו היטלר, רק הוא לא הצליח במשימתו, אבל התוכנית הייתה אותה תוכנית. אז מה, תאר לך שעכשיו צאצאיו של היטלר נהיו רבנים בישיבות, מלמדים גמרא? לא כל כך נתפס בשכל, לא? אבל אצל אמן זה גמרא מפורשת. אז שואלים למה, מה זכה אותו אחד? מה התשובה? כיוון שהוא הפחיד את עם ישראל כל כך, כולם רעדו שעוד יום יומיים אולי הכל ייגמר, כולם חזרו בתשובה. זה מה שחזל אומרים בגמרא הגדולה, עשרת הטבעת יותר מ-48 נביאים. כל הנביאים שהקדוש ברוך הוא שלח להזהיר את עם ישראל, גדולי הנביאים בהיסטוריה, עשו רושם, שיפרו מה שאפשר היה לשפר, אבל לא גרמו למצב שכל עם ישראל חזרו בתשובה, כולם, כולל השמאלנים, גם הם חזרו בתשובה. לא לדאוג, לא היו שמאלנים לפני 3,000 שנה. 2,500 שנה, אז עוד לא היה על מה לריב. אז כולם היו באותה סירה, זה מה שקרה. כולם חזרו בתשובה, כולם ישבו בשושן הבירה, לבשו שק, שמו אפר. ומתוך זה, המן הרשע שהתכוון לרע, גרם לקדוש ברוך הוא נחת רוח שאין דוגמתה. איפה היה כזו אחדות? כזה מופע של אחדות, שכולם מבלי יוצא מן הכלל. רק מה? קצת אני רוצה לצנן את, את מה שאמרתי, ברק הערה אחת קטנה. היום כדי לגרום שכל עם ישראל יתאחדו ביחד, זה משימה כמעט בלתי אפשרית. כמעט. כי יש כאלה שלא יסכימו לעולם להתאחד עם שומרי מצוות. אפילו לא לעמוד לידם, לא רוצים שום קשר איתם. בזמן המן, כל היהודים בעולם היו דתיים. איך אני יודע? איך אני יודע? כי המן בא לאחשוורוש, מה אמר לו? יש עם מפוזר בכל העמים, משונה, דתו שונה, שפתו שונה, בגדים שלהם שונים. הם מוזרים. מה זה לובשים כובעים כאלה, זקנים, פאות, אני יודע, מעילים ארוכים. מתלבשים מאוד מוזר, גרביים לבנות, נעליים כאלה, מה הולך פה? וממילא רואים שאחשוורוש הבין מיד על מה הוא מדבר. אבל אם למשל מי שהיה בא היום לאובמה, אומר לו, היי ברק, I have something to tell you. נו מה? אומר, יש איזה עם מוזר כאן באמריקה, מתנהגים שונה, מתלבשים שונה, אוכלים שונה, שפתם שונה. תן לי רשות לטפל בהם, ואני אתן לך הרבה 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 מיליונים של דולרים, תגיד לי חשבון בשוויץ, ואני אעביר לך שם סכום נאה. אז אובמה היה אומר לו, excuse me, בסדר, I don't mind to get the millions, לא אכפת לי לקבל את הכסף, אבל עליהם, על מי בדיוק אתה מדבר? האינדיאנים כבר עברו מן העולם.
ומי בדיוק הוא שונה פה עכשיו? הוא היה אומר לו, היהודים. אז הוא היה אומר לו, אני לא מבין על מה אתה מדבר, על איזה יהודים אתה מדבר. היהודים האלו, הם לובשים כמוני, אוכלים יחד איתי ארוחת צהריים במסעדה, מדברים אנגלית, למדו באותו הרווארד שאני הייתי, הכל אותו דבר. גם בקריסמס הם יושבים איתי ליד העץ. אז למה להרוג אותם? הם בדיוק כמונו. לצערנו הרב, זה מה שהוא היה עונה. טוב, זה לא הנושא שלנו. היום אנחנו בעזרת השם, אמרו לי שיש, יהיו כאן אנשים שיש להם ספקות אם התורה היא מן השמיים, מי נתן את הדת הזאת שנקרא יהדות. יש כאן תינוק שמאוד מפריע, אני שומע רעשים. אז אמרו שיהיו כאן אנשים שאולי יש להם ספק, אפילו קל, הם לא בטוחים איך אפשר לדעת ב-100% שהתורה ניתנה על ידי בורא עולם. אז חשבתי לפחות שעה לדבר על זה, ואחר כך לתת קצת מוסר ככה שאלה שכבר יודעים שהתורה היא מן השמיים לא יתאכזבו. אז ככה נהרוג שני ציפורים באבן אחד. מקובל עליכם? כן? בסדר גמור. לא, רק 5 אנשים אמרו כן. בסדר. איך אומרים, אין לכם הרבה דברות. זה התוכנית. כל עובד, שמעו טוב. היום בעולם יש מעל 80,000 דתות וכתות. מעל 80,000 דתות וכתות שהתפזרו בעולם. כולנו מכירים 4-5 דתות בקושי. נצרות, אסלאם, בודהיזם, הינדואיזם, קרישנה, סנטיאלג'י, זהו, מקסימום 6-7 מכירים. מישהו מכיר עוד דתות? איזה 6-7 מקסימום. אבל יש מעל 80,000 דתות וכתות. מה משותף לכל ה-80,000 דתות וכתות מלבד היהדות? יפה מאוד. כבר את באת מוכנה, אני רואה. שרייך. בסדר גמור. אז כולם התחילו מסיפור של איזה תימוני שבא וסיפר סיפור. או שלאו דווקא תימוני, מישהו שהיה לו אג'נדה, היה לו אינטרס. למשל, יום אחד בודה בא, לפני 2400 שנה, שזה היה 900 שנה אחרי מתן תורה. הוא בא לגויים, אמר להם, ראיתי את האור. היה לי הערה. והגעתי למצב כזה של רוחניות וכו'. והתחיל לאסוף מסביבו אנשים. והנה לך, היום מאות מיליוני אנשים הולכים אחרי הדת הזאת שנקרא בודהיזם. השאלה הנשאלת היא, כמה אנשים העידו שראו את בודה שהייתה לו הערה? אפס. אף אדם לא ראה, אף אדם לא שמע. בודה סיפר סיפור, היו מספיק טיפשים שהאמינו לסיפור, והנה לך היום מאות מיליוני אנשים הולכים אחרי הדת הזאת. יוגה, עניינים, מדיטציות וכו'. זה עניין אחד. יום אחד הייתה אישה יהודיה בשם מרים, שהתארסה עם יהודי בשם יוסף, ואז היה נהוג בזמנם שעושים חופה וקידושין, רק לא עוברים לגור ביחד באותו לילה. זאת אומרת, האישה נשארה עדיין בתולה, כיוון שבעלה לא נגע בה עדיין. והם רק התחתנו, שם לה טבעת, יש את איש, היא נקראת נערה המאורסה. זאת היא נערה המאורסה. ומתי היא תהפך באופן רשמי, אף על פי שכבר עכשיו אדם שחס וחלילה זנה איתה, זה עונש מוות לו ועונש מוות לה, אין הבדל. אבל בכל זאת, מתי הקידושים יסתיימו באופן מושלם? אחרי שיהיה ביניהם ייחוד. אז ממילא, האדם שהיה מתחתן איתה, אז הוא יודע שעכשיו יש לו כבר אישה, ואז הוא יוצא למסע, וחוזר עם קצת כסף אחרי שהלך לעבוד, ובונים בית. בונים בית, ואז עוברים לגור ביחד. בין הזמן שיוסף ומיריה מתחתנו עד שהוא חזר, פתאום הוא רואה שאשתו בהיריון. ישמינה. מה קרה?
אמרה אלוקים בא אליי בחלום ועיבר אותי. היה לה רק דרך אחת לצאת מהמצב שהיא נמצאת בו, כי אז להבדיל מהיום, אישה שבגדה היום בבעלה, נותנים לה טוק שואו, מזמינים אותה לאיזה תוכנית פופולרית ונותנים לה מכונית סוברו בונוס. יופי, את בסטייל, את לא חשוכה, טוב מאוד, את עצמאית. רוצים לעודד את הדברים האלה לצערנו הרב, לא נגעלים מזה, לא כואב הלב על זה. אדם ששומע כאלה סיפורים עובר לסדר היום אחרי דקה, אבל אז זה היה חורבן ענק שכל הארץ תרעש ותיגש, וזאת היא ידעה שיוציאו אותה מיד להורג. אז היה לה רק דרך אחת להציל את חייה, לסמוך על הטיפשות של בעלה ועל זה שהוא מאוהב בה, הוא לא יסגיר אותה. ואז היא סיפרה לו שאלוקים עיבר אותה בחלום, והוא האמין לסיפור כביכול, או שכן או שלא, אבל שיתף עם זה פעולה, וככה התחילה לה הנצרות שרצחה מיליוני יהודים ועינתה אותם במרתפי הכנסיות והאינקוויזיציות, והפיצה את כל השקר הזה שהוא אחד השקרים הכי גדולים בהיסטוריה. ולא רק זה, הוא יצר דת מפלצתית, ולא רק דת מפלצתית, דת שהיא סופר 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 מטופשת. יש דתות יש בהן קצת היגיון, ממש קצת היגיון, אבל בנצרות לא מוצאים אפילו גרם של היגיון, אין שם כלום, רק טיפשות. כל מה שהם אמרו, ואני בזבזתי על זה הרבה זמן לצערי, אין שם דבר אחד שמניח את הדעת, רק דברים ברמה של גנון, מלא טעויות. בעיה עם התינוק, זה מפריע לי לריכוז. יש פה תינוק שבוכה, זה מאוד מפריע. יש שמה, אין שם אפילו דבר אחד שאתה יכול להגיד עליו שהוא הגיוני, שאפשר להאמין לו. אז תשאלו, מה הולך פה? אז איך זה שכמעט 2 מיליארד איש הולכים אחרי הדת הזאת? אז א', רוב אלה שקוראים לעצמם נוצרים לא עושים שום דבר נוצרי, חוץ מלהדליק עץ פעם בשנה ולקבל מתנות, בעצם שום דבר הם לא עושים. אז ממילא דת שמפזרים קצת אשן ומנגנים פסנתר בכנסייה והולכים ואוכלים פה ושם, מה יש בזה? מה יש להפסיד? אז ממילא זה רוב האנשים, אבל אלה שהדוקים בדת הזאת, הדוקים, הם מבססים את כל מה שמלמדים על שקרים. למשל, כתוב אצלנו על מה מתרגמים בתולה. כל מיני דברים. פסוק מסוים, מחליפים אותו. פסוק מדבר על תקופת אחז לפני 2500 שנה, אומרים, אתה רואה, אומרים שהבתולה תלד בן ויקראו לו עמנואל. אבל הוא נולד 600 שנה אחרי. הפסוק מדבר על המלך אחז בתקופת הנביא ישעיה לפני 2600 שנה, ויושקה נולד אחרי 600 שנה, אין שום קשר ביניהם. זה מדבר על מאורה אחת, זה מדבר על מאורה שקם אחרי 600 שנה. איזה אפילו קשר מקרי אין ביניהם. והם ככה מטיפים לעולם שקר אחרי שקר, אין דבר אחד שם אמת, כלום. אצל הערבים, פה ושם הם עוד אומרים דברים שהם העתיקו מהתורה, שאתה יודע, זה אמת, זה בתורה כתוב. אצלם רק סילופים, רק שקרים, כדי למשוך את ההמון, משקיעים בזה מיליארדים, וכל זה בא מסיפור של אחת בשם מרי, מרים, מריה. מרי, מרים, מריה, שהיא כביכול היה לה אינטרס להמציא סיפור ולשקר כדי להציל את חייה. ועוד שקר אחד, יום אחד הופיע אדם בשם מוחמד, יום אחד הגיע אדם בשם מוחמד וסיפר שהמלאך גבריאל נתן לו את הקוראן. כמה עדים היו לסיפור? אפילו לא אחד. הוא בא ממקום כלשהו, אף אחד לא ראה, אף אחד לא שמע. הוא הביא את הקוראן, כשמתבוננים בקוראן גם כן רואים שיש שם הרבה טעויות.
יש שם דברים שלא מניחים את הדעת, לא ייתכן שבורא עולם כתב אותם. למשל, המן ופרעה הייתה להם פגישה. המן ופרעה לא יכלו להיפגש, אולי הם נפגשו בגיהנום, זה כן. אבל בעולם הזה הם לא נפגשו, כי הם חיו הבדל של 1,000 שנה אחד מהשני. כותב הקוראן, היה לו ידע ברמה של ילד בגנון. וילד בגנון עושה טעויות. ולכן הוא לקח את המן ממגילת אסתר ואת פרעה מהתורה, עשה אותם חברים מהטירונות, שניהם גדלו על, על שנאת ישראל, ועכשיו הם עשו פגישה, מסיבת עיתונאים, איך עוצרים את הקדוש ברוך הוא של היהודים, אמר לו תבנה לי מגדל ונעלה לשמיים ונלחם בו, המן ופרעה, שני רשעים, סיפור, אני לא יודע אם לצחוק או לבכות שאני מספר את זה, כי על הסיפורים האלה אנחנו היום משלמים בחיינו. לפני כמה דקות עמדנו לקבלת עול מלכות שמיים, בגלל שאלה שהמציאו את הצ'יזבטים האלה הצליחו עם הבלוף שלהם. אם לא היו מצליחים, לא היה לנו את הצער הזה. כיוון שכל העולם בסבל בגללם, אני רק מראה לכם בכמה דקות איך הספרים שלהם מלאים בשטויות. שמה למשל, לפי הספר שלהם, הם מדברים על יושקה. יושקה היה לו דוד. מי היה דוד ודודה שלו לפי הקוראן? שני הדודים שלו, מי הם היו? לפי הקוראן, אמא שלו הייתה מרים בת עמרם, והדודים שלו היו משה ואהרון. אף על פי שהוא נולד 1,300 שנה אחריהם. בקוראן, מרים בת עמרם. אמרו לה, מה זה הבאת לנו עכשיו תינוק? אבא שלך לא היה אדם רע, היה צדיק, ואמא שלך לא הייתה פרוצה. מה הבאת לנו עכשיו בהיריון שאת לא נשואה? היא התחננה, אל תהרגו את הילד. הוא יהיה לנו לתועלת. כל זה מופיע שם. לפי הסיפור שמה, משה רבנו זכה שיהיה לו אחיין, איך אומרים? אחלה אחיין. יושקה מנצרת, נהיה לו דוד משה, אף על פי שמשה לא היה בארץ, אבל לא יודע איך שהוא נהיה דוד שלו. טוב, אז הנה לכם ספר שמיליארד וחצי אנשים מוכנים למות עבורו, שהוא מלא בדברים חסרי תוכן, ללא שום היגיון. על הנצרות אפילו לא דיברתי, אני יכול להגיד לכם בעל פה עכשיו 1,000 טעויות שיש שם, לפחות 1,000, בעל פה, אחד אחרי השנייה, שאתם לא תבינו איך זה ייתכן שאדם מבזבז על זה דקה. הינדואיזם בכלל זה לא דת, תופסים בן אדם, הופכים אותו לאל. אנשים חיים בשר ודם, רוצחים, נועפים, מישהו החליט למנות אותו לאל, כמו כוכב נולד. יאללה, אתה נולדת עכשיו, אתה האל. מתחילים לסגוד לו, עושים פסלים שלו, עושים מקדשים עם כל מיני עכברים, העכברים עולים להם על הפנים, פחד מוות, משתחווים לפרה. זה מזכיר לי שאני גרתי פעם במנהטן, בבניין שהיה לו חניון תת-קרקעי. אז יום אחד באתי, נכנסתי לחניון, היה שם איזה הודי אחד. וכשירדתי למחרת, הוא בא אליי, אומר לי, הוא ראה את ברכת הדרך, צד אחד עברית, צד אחד אנגלית. אז הוא קרא את האנגלית. אז הוא אומר לי, this is very good. אז אני אמרתי לו, מה? הוא אומר, זה blessing של הדרך. אמרתי לו, כן, עכשיו אני אומר, מה, מחלקים את זה חופשי. אני אומר לו, אתה רוצה את זה? ראיתי שהוא חמד את זה. אמרתי, כבר לא יהיה בזה ברכה, זה שם את העין שלו על זה. אמרתי לו, you want it? גם היה לי אינטרס, הוא יטפל לי באוטו, ישמור לי שם, הוא השומר. אמר לי, כן, כן. אז נתתי לו את זה. חשבתי, עשיתי עסקה טובה. פתאום אמרתי לו, מה, אתה מאמין באל? אז הוא ככה מסתכל עליי. טוב, אמרתי לו, העיקר שאתה לא מאלה שמשתחווים לפרות וזה. נמחק לו החיוך. הייתם צריכים לראות איך הפנים שלו השתנו. למה? אומר. The cow is holy. הפרה קדושה. אמרתי לו, מה בדיוק עושה את הפרה קדושה? נו, מה התשובה? תחזיקו טוב את הכיסא. מה התשובה שהם חושבים שהפרה היא קדושה, שהם רבים מכות על השתן של הפרה מי ישתה? כן?
זה מה שהם מוכרים בבית מרקחת, שתן של פרה, והם משלמים על זה הרבה כסף, והם עניים מרודים, שקונים את זה. רבים מכות לאיזה בית הפרה תיכנס. תאר לך, אתה יושב בסלון עכשיו, פתאום האבא שלך הכניס את הפרה. כולם קמים, משתחווים, מוצאים פרחים. אני, יש לי תלמיד בהודו, בתהליכי גיור. כל מה שאני מדבר, למחרת הוא שולח לי ראיות. בוא תראה איך הכניסו את הפרה לסלון שלי, אבא שלי, האהבל ואחי. הוא כותב לי, my idiot father and my stupid brother. הכניסו את הפרה על השטיח בסלון וכולם, אף אחד לא מוציא אותה עכשיו. עד שהיא תחליט לצאת. ואם היא עכשיו החליטה להחנות באמצע הכביש, 8 שעות פקק. אף אחד לא יצא וידחף אותה. או ייתן לה איזה מכה עם המקל. זה מה שאנחנו אומרים כל יום, ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו והבדילנו מן הטועים ונתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. על מה אומרים את הברכות האלה? שלא נהיה כמותם. והנה עכשיו הגיע הזמן לדבר על תורתנו הקדושה. איך אנחנו יודעים שהתורה שלנו היא לא כמותם? אולי אצלנו גם בא משה והערים על כולם. איך אנחנו יודעים באמת שמה שאנחנו עושים זה 1,000,000% אמת ואין שם סילופים והגזמות והרבנים לא הוסיפו בכל דור ודור דברים חדשים לתורה? איך אנחנו יודעים? לא מאמינים, יודעים בוודאות. האם ניתן לדעת בוודאות שכל מילה בתורה היא אלוקית? או שרק אפשר להאמין באמונה שלמה, וזה עניין של אמונה. מה אתם אומרים? אז קודם כל אני אעזור לכם בזה שכתוב בתורה 10 פעמים ובתנך. למען תדעו, למען דעת, וידעתם כי אני השם. דע את השם אלוקיך. כל הפניות אל היהודי זה בלשון ידיעה, ציווי. אתה חייב לדעת, להכיר אותי, לדעת שאני קיים, לדעת שאני מנהל את העולם, לדעת, הכל בלשון ידיעה. עכשיו כל אדם בר דעת אומר, מה זה ידיעה? איך אדם בעולם הזה מגיע לידיעה? הנה עכשיו אני רוצה לדעת כמה כסף יש לי בכיס. לא להאמין, לדעת. אם אני רק אאמין שיש לי $100, ושאני אגיע לחנות יתברר שיש לי רק $2, מה יקרה? יבושות. אז אני חייב לדעת כמה יש לי לפני שאני יוצא מהבית. אז איך אני ידע? אני יוציא מה שיש, ויסתכל, וימשש, ויריח, ואני אגיד, או, כן, זה כסף אמיתי. יש לי כך וכך. אז מה גרם שאני יודע? 5 תחושים. נכון? 5 תחושים. לא תמיד אתה צריך את כל 5, אבל 5 תחושים, אלה הכלים שהיצרן נתן לאדם בשר ודם להתמודד עם החיים. 5 תחושים. אז עכשיו, ב5 תחושים, האם ניתן להוכיח שאלוקים קיים? אפשר לראות אותו? לא איראני, האדם וחי. אפשר להריח אותו? לא. אפשר לשמוע אותו פה עכשיו בחדר? לא שומעים. אפשר לטעום אותו? אפשר למשש אותו? אז כל 5 תחושים לא מועילים לי כהוא זה בלהוכיח שהבורא קיים. הם לא מועילים לי. אז איך הוא מצווה עליי לדעת שהוא קיים בזמן שהוא יודע שהדרך היחידה שלי להוכיח בחיים משהו זה באמצעות 5 תחושים? והרי באמצעות 5 תחושים אני לא יכול להוכיח שהוא קיים, אז ממילא אני פטור. אני אבוא, כמו שהדתיים אומרים שיש יום הדין, כל אדם עתיד לתן דין וחשבון על כל חייו, ואם באמת חושב לו החילוני האתאיסט, אם לו יצויר שהחרדים האלה צודקים חס וחלילה, לו יצויר שאני באמת יום אחד אצטרך לעמוד בפני הבורא ולתת דין חשבון למה לא שמעתי להוראות התורה, תורה מלשון הוראה, ממילא אם זה מה שיקרה, יש לי טענה משפטית חזקה מאוד. טענה משפטית חזקה מאוד. מה הטענה? הטענה היא, אתה רוצה שאני ידע שאתה קיים? אתה לא נתת לי שום סיכוי לדעת שאתה קיים.
הוא ממילא, אני פטור, עזוב אותי, אתה לא יכול להניש אותי. איך תעניש אותי על זה שלא שמרתי שבת? איך תעניש אותי על זה שאכלתי טרף? איך תעניש אותי שעשיתי כל מיני עבירות אחרות? באיזה זכות אתה רוצה להניש אותי? מה, אני אנוס. אני אנוס. אני לא יכולתי לדעת בשום פנים ואופן שאתה קיים. בשום פנים ואופן. מה אתם אומרים, טענה חזקה או טענה מטופשת? מה אתם אומרים? יש כאן מישהו שסובר שזו טענה שתחזיק בדין או לא? אף אחד? אז אולי נחליף את הנושא. עוד פעם אני חוזר. אז באמת, לכאורה, להגיד שאין בכלל היגיון בטענה הזאת, זה לא צודק. לא צודק, כי כולנו יודעים שאפילו על חוק קיים, שכן אפשר להוכיח אותו, אם לא ידעת, לא היה לך מושג על החוק הזה, לא היה לך מושג, גם שופט בבית משפט של גרגויים יתחשב בך קצת. אמנם הוא חייב לתת לך בחוק עונש, אבל הוא לא ייתן לך בדיוק את אותו עונש על אחד שידע שהוא עושה עבירה לאחד שלא ידע בכלל שזה החוק. אחד שלא ידע שזה החוק, נגיד. אז השופט מבין, שמע, הבן אדם הזה הוא לא פושע. הוא לא הבין מה הוא עושה. אני חייב לתת לו משהו, עזרה רצינית, כנס. אני לא יכול לשים אותו במאסר על דבר שלא היה לו מושג שהוא עושה עבירה. כן, זה מבינים. אז לכאורה אולי החילוני הזה יבוא ולפני הקדוש ברוך הוא, לכל הפחות זה יעזור לו להוריד 80% מהעונש. משהו אולי השם ייתן לו, יגיד לו, תשמע, תראה, בכל זאת, מה? למה לא חקרת, למה לא? אז הוא יענה, כי לא היה לי על מה לחקור. כי ידעתי שכמה שאני אחקור, לעולם אני לא אוכל להוכיח שאתה קיים בחמשת החושים, כי אני מבין שאף אחד לא ראה אותך מעולם, פנים בפנים, לא שמרים אותך, לא נוגעים בך, לא מריחים אותך, לא תואמים אותך, אז מה יש לי עכשיו לבזבז זמן? אני כבר הבנתי את זה בעשר דקות, אני לא צריך לבזבז על זה זמן בחקירות. אז עזוב אותי. עזוב, תן לי עיניים מיוחדות שאני אוכל לראות אותך, מבטיח לך אני אהיה צדיק יסוד עולם. יגיד לו הקדוש ברוך הוא, טיפש מטופש שכמוך, למי אתה בא לספר סיפורים? ישפוט אותו במלוא חומרת הדין, אפילו גרם הנחה לא תהיה לו. למה? כי יש עוד חוש אחד שהוא הכי חשוב בחיים של האדם. באנגלית זה נקרא common sense. בעברית אתה יכול לקרוא לזה היגיון, אבל יש לזה מילה קצת יותר מדויקת, בינה. מה ההבדל בין חוכמה, בינה ודעת? חוכמה, מספרים לך עכשיו סע ישר, פנייה שנייה ימינה, פנייה שלישית שמאלה, תראה אוטו בצבע כחול, תעמוד ליד האוטו. זה כל אחד מבין. ימינה, ישר, לא צריך להיות גאון בשביל זה. מבינים את הפרטים. מה זה בינה? היכולת להבין דבר מתוך דבר. אמרו לך, היה רצח ברחוב כך וכך, המשטרה הגיעה לזירת הרצח, הרוצח נמלט. המשטרה מצאה בעיר כך וכך עקבות של בוץ על השטיח. מה אתה מבין מהסיפור? שירד גשם באותו יום. זה לא אמרו בחדשות. איך הבנת את זה? מזה שאמרו שהיה בוץ על השטיח. כנראה שהיה גשם באותו מקום. ואז אתה הולך בודק במזג האוויר ואתה רואה היה מבול שם באותו יום. זאת אומרת, אתה הצלחת לדעת על הגשם, למרות שבחמשת החושים לא היית שם. לא הוכחת את זה בחמשת החושים. דוגמה נוספת. אדם עכשיו יושב בתל אביב ומקשיב למישהו שנמצא באילת, בתחנת רדיו, מדבר 4 שעות נסיעה מתל אביב. תוך חצי שנייה, מה שהוא באילת אומר, שומעים בסלון בתל אביב. בתוך קופסה עם מסך, רואים פרצופים, רואים חיוכים. הרי כל בר דעת מבין שאותו אחד מאילת, הוא לא יושב בתוך הקופסה, כמו שהיינו ילדים, אני הייתי מחפש, אז היה טלוויזיות שמנות, לא כמו היום.
אז היה מקום להכניס ראש של איזה מישהו בפנים. אז הילדים יש חורים בצד של הטלוויזיה, אז אני כל פעם הייתי בא לראות איפה הוא יושב המנובל הזה, איפה? אבל זה ילדים. כל אדם בר דעת מבין שמה שאתה רואה זה אשליה. זה לא תמונה, זה לא אדם אמיתי. אבל עכשיו אתה שומע אותו וזה עבר דרך חוטים. או באוויר, שזה עוד יותר פלא. אפילו אין חוט, כלום, אין ממשיות בכלל. הוא יושב שם ואתה שומע אותו פה וזה עובר דרך האוויר, גלים קצרים, גלים ארוכים. האם ניתן להוכיח גלי רדיו בחמשת החושים? בשום פנים ואופן, צריכים היום מכשירים אלקטרונים מיוחדים שימציאו. בחמשת החושים אי אפשר להוכיח שיש כזה דבר גלי רדיו, אפשר לראות אותם, לטעום אותם, להריח וכו'. אי אפשר. וכל העולם ללא יוצא מן הכלל, כולם יודעים וידעו ומודים שיש כזה דבר גלי רדיו. כולם יודעים. איך כולם יודעים? היגיון, המסקנה, התוצאה הסופית של המעשה. מישהו דיבר שם, אני שומע את זה בקופסה פה, משם זה הגיע לפה. איך? איך? לא יודע. לא יודע איך. אבל יודע שיש מציאות כזאת באוויר, שהכל הלך משם והגיע תוך שנייה לפה, בתוך פחות משנייה, מה שלי היה לוקח 4 שעות נסיעה. איך אני מבין את זה? מהתוצאה הסופית של המעשה. שפותחים את התורה, מתחילים לקרוא כל מיני דברים שיש בתורה. ואז רואים בתורה שכתובים שם דברים שאדם בשר ודם לעולם לא יכול היה לדעת. אין שום סיכוי, גם אם תהיה איינשטיין, גם אם תהיה הגאון הכי גדול בהיסטוריה, זה לא שייך בכלל לחוכמה. אין שום דרך ולא היה בזמנם שום דרך לדעת הדברים האלה. והם כתובים בביטחון מלא בתורה ללא שום עוררין. והיום כשהמצאנו כל כך הרבה טכנולוגיה מתקדמת, פתאום הטכנולוגיה מוכיחה לנו דברים שבדור מאוד פרימיטיבי כבר כתוב בתורה. תכף נראה כמה מהדברים האלה. אז ממילא אני מתחיל להבין על ידי בינה, על ידי היגיון, שאדם בשר ואדם לא יכולה לדעת את זה. אלא מי ידע את זה? רק זה שברא את העולם יכול היה לכתוב את זה. אני עוד לא יודע מי הוא. אנחנו עוד לא נכנסים בכלל לדעת כרגע. אנחנו רק מדברים על היגיון צרוף. גויים. גויים יש להם בדיוק את אותם מחשבות. שאברהם אבינו התחיל לחקור את החקירות האלה, עוד הוא לא היה יהודי. עוד לא הייתה לו תורה. לא היה לו הוכחות בתורה. זה היה חקירה שכלית. הוא הבין מישהו עשה את היצירה הזאת? כן. ליצירה יש תכלית? כן. יש ליצירה תכלית, לא בונים סתם משהו. האדם זה דבר הכי חשוב בעולם? כן. כל מה שנברא בעולם נברא בשביל האדם, פשוט, ברור. הוא שולט בכל הטבע, בחיות, בחומר גלם. האדם שונה מבעלי החיים? כן. במה הוא שונה? רק בדבר אחד, שלחיות אין. וזה הנשמה האלוקית. יש לו רוחניות, לחיות אין רוחניות. ממילא אברהם אבינו הבין שיש כזה דבר, נשמה רוחנית, בחירה של להיות טוב או להיות רע, זה בידי האדם. ואז הוא התחיל לדבר לקיר. הוא לא ידע איפה השם. עוד לא הייתה תורה שכתב שהקדוש ברוך הוא בשמיים וכו', בשמיים ממעל ועל ארץ מתחת אין עוד. לא היה את כל הפסוקים האלה. אנחנו גיבורים היום, יש לנו אלפי פסוקים. אבל אברהם אבינו מאז שהוא היה ילד, היה לו את החקירות האלה בשכל. ואז אברהם הגיע למסקנה שהוא נמצא שם באיזשהו, הוא נמצא באיזשהו מקום, רק אני לא יודע איך לתקשר איתו. ואז הוא התחיל לדבר ולדבר ולשאול ולברר, תעזור לי, איפה אתה, מה קורה פה? ובמילא אחרי שהוא הוכיח את עצמו, הוא הפך לאברהם העברי. השם נתן לו שם. איך קרא לו? אברהם העברי. מה זה עברי? מלשון שהוא היה מעבר אחד של העולם, וכל העולם מן העבר השני, כולם עובדי אלילים. אברהם העברי. והכל התחיל. אחר כך קיבלנו תורה וכל מה שדיברנו קודם. בואו רגע נעשה סיכום ביניים ונתחיל להראות את השקופיות. הדבר הראשון,
הבנו שאפילו על ידי חקירה שכלית אפשר להבין שלעולם הזה יש בורא. שמתבוננים בתורה מתחילים לראות שם כמעט בכל פרק דברים שלא יכולים היו להיכתב על ידי אדם בשר ודם. שמתחילים עוד יותר להתבונן בתורה ובתנך, רואים שיש בתורה ובתנך אינפורמציה על מה הולך להיות בעתיד, בעתיד הקרוב או בעתיד הרחוק. התורה תיארה שיום אחד ייבנה בית המקדש. התורה תיארה שהקדוש ברוך הוא יכניס אותנו לארץ ישראל ויגרש משם שבע עמים כדי לתת לנו את הארץ, אף על פי שזה נגד השכל. התורה התחייבה שהכותל המערבי לעולם לא ייפול, אף על פי שבית המקדש כן ייפול על ידי החטאים של האנשים. אבל כותל המערבי אני לא אתן לו ליפול, עומד לעולם שם כזיכרון. אני אמנע מלהפיל אותו. פעמיים נחרב בית המקדש, פעם אחת 700 שנה אחרי הכניסה לארץ, פעם אחת 1300 שנה אחרי הכניסה לארץ. בשני הפעמים החריבו את שלושת הקירות, אבל את הקיר המערבי השאירו עומד, אף על פי שזה היה נגד כל הסיכויים ונגד השכל. אז התורה ידעה דברים שאדם לא יכול היה לשער אותם, שום פנים ואופן. ואני אמרתי לכם אחד, שניים, ויש לי 20,000 דוגמאות. אז תארו לכם כמה עוצמה יש בתורה שלנו, ואין בדתות אחרות אפילו הוכחה אחת. כל הקוראן אין אינפורמציה אחת שהיא אלוקית. כל הברית החדשה אין אפילו דבר אחד שמעיד שהספר הזה מבורא עולם. להפך, ההפך הוא הנכון. בכל פרק רואים שם טעויות שטותיות שהן לא משאירות שום ספק. זה לא ספר של בורא עולם. זה ספר של אנשים בורים ועמי ארצות שכתבו אותו. הוא מלא בטעויות וסתירות וכל מיני שמות שונים ותאריכים משתנים. בורא עולם לא עושה טעויות של ילדים בגיל 5. שומעים? אז ממילא, פעם אמר לי זה אחד, הוא בא לשבת, לסעודת שבת בברוקלין, יום שישי בלילה, וגם בשבת בבוקר, הוא גר לא רחוק, הוא בא לבית הכנסת, אחרי מפגש של ישראלים, מגישים אוכל בחינם, יושבים 4-5 שעות, דברי תורה, מדברים על הוודה. קיצור, הבחור הזה אמר לי, עכשיו ראיתי את ההרצאה שלך על ההוכחות, אז באמת, אני לא טיפש, אני רואה שאדם בשר ודם לא יכול היה לכתוב את זה, אני מבין. אבל אני, יש לי תשובה בשבילך. מה אתם אומרים, איזה תשובה תהיה לו? עכשיו שהוא ראה את כל מה שהראיתי, הוא מודה. אדם, לא משנה מי, לא יכול היה לכתוב את זה. הוא מבין שזה שברא את העולם כתב את זה. אז איזה תשובה הייתה לו, והייתם צריכים לראות איזה חיוך היה לו, כאילו הוא חושב עכשיו, הפלתי לך את כל הערב. מה הוא אמר? שמה? לא שומע, לא מצליח לשמוע. לא, זה לא מה שהוא אמר. לא הגענו עוד לשלב הזה אם הוא עזב או לא. תשמעו מה הוא אמר לי. רעיון מהפכני. הוא אומר לי, נכון שזה כוח עליון, נכון שזה שכתב את התורה הוא בעל יכולת שלנו אין, נכון שאני באמת רואה שהוא יודע את העתיד והוא שולט בטבע, כל זה הוכחת לי. אבל אני, יש לי תשובה בשבילך מי זה. מי זה? יצור מהחלל החיצון. מה שנקרא אבם. מה אתם אומרים על ההברקה שלו? הבן אדם הזה הוא הנכד של השלה הקדוש. כמה וכמה דורות מהצד של האבא. אמרתי לו, אמרתי, תראה, שתי דרכים עכשיו לגמור את הוויכוח. להתחיל להראות לו פסוקים, זה לא ייגמר 3 שעות. או שאני, איך אומרים, יעשה לו תרגיל וזה ייגמר בדקה. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? אין שום בעיה, אתה צודק. מסתכל עליי ככה. אמרתי לו, אתה רוצה לקרוא לו אבם? קרא לו אבם, אתה רוצה להגיד יצור מהחלל החיצון? שיהיה יצור מהחלל החיצון. אבל למה אתה צבוע?
אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, אתה הרגע הודעת שהוא שולט בטבע. הוא שולט בעתיד. הוא יודע את העתיד. הראיתי לך שיש פסוקים על שכר ועונש אם לא נשמע בקולו. מה אכפת לי איך קוראים לו? מה אכפת לי מאיפה הוא בא? אין שום נפקמינה בכלל. הוא יכול עכשיו לחסל אותי אם הוא רוצה? כן. אם אני לא אשמע בקולו, יהיה לי עסק קשה מאוד איתו? כן. אז למה אתה לא שומע בקולו? אסתכל עליי עמום. אמר לי, לזה לא ציפיתי. אמרתי לו, תתכונן, הבאתי אותו לישיבה, חזר בתשובה. ברוך השם, חזר בתשובה ופתאום נזכר שיש לו סבא, השלה הקדוש, אני נכד של השלה. אמרתי לו, שהיית ברמן, גם כן היית אומר ללקוחות בברים, אני נכד של השלה. מי בכלל היה מבין מי זה השלה שם בבר? מה ההבדל בין אבותינו היום לאבותינו פעם? מי יודע? בדור הזה אבותינו הכירו בבר, בדורות הקודמים הם הכירו ליד הבאר. לא אותו דבר, כמעט. רק פה שתו מים, פה שתו וודקה, לא יודע. טוב, בואו נתחיל. כיוון שאני עשיתי את הסרט המפורסם שמסתם חלקכם כבר ראה אותו, זה נקרא תורה ומדע, לא כדאי לחזור שם על החומר הזה. כל מה שאתם צריכים זה להיכנס אצלי באתר, זה בדף הראשי, כדאי מאוד לראות את זה. סרט חזק מאוד, זה תורגם לתשע שפות. שם מתרגמים את זה הסינים לסינית. לי אין ספק שאחרי שזה יתפרסם בסין, יהיו עשרות מיליוני סינים שיתחילו להיות גויים שומרי שבע מצוות בני נוח, שכרגע משתחווים לכל מיני אלילים, בודהיסטים, כל מיני כאלה. ברגע שהם יראו את זה, הם יבינו מה תכליתם כגויים ויעזבו את כל העבודה זרה. איך אני יודע? היו לי כמה מאזינים פיליפינים. פיליפינים. פיליפינים זה נוצרים, שגם זה עבודה זרה. אחד נתן לשני, השני נתן לשלישי, בתוך חודש וחצי, חודשיים, נהיו 1,000 פיליפינים שעזבו את הנצרות, ונהיו שומרים שבע מצוות בני נוח, ופתחו דף פייסבוק. ושם רואים את הרשימה עם הפרצופים של כל 1,000 פיליפינים שעזבו את הנצרות, רק על ידי שראו את הסרט הזה, ואת הסרט השני, תכלית החיים. אז תארו לכם מה יקרה בעולם, שזה יגיע לכל הגויים. גם הרבה ערבים יעזבו את זה. פשוט. הכפיים לבורא עולם זה חומר שלו. אנחנו אין לנו קרדיט על מה שכבר קיבלנו מתנה. סליחה? אסור להם לשמוע משהו אחר, משהו כתוב בקרה. אז בכל מקרה, אתם שומעים? בכל מקרה, התורה ומדע הוא חובה לכל יהודי, גם אם הוא חסיד, גם אם הוא אברך כולל. כי נכון שאתה יודע גמרא, ונכון שיש לך אמונה, ונכון שאתה אין לך קושיות באמונה, ואתה מבין שהכל מת השם, ואתה כבר במדרגות, ברור מה, אני יודע מה זה אברך, כן? אף על פי כן, אני מבטיח לכם שהחיים שלך לא יהיו אותו דבר לפני הסרט ואחרי הסרט. ומה הראיה? אני נתתי את ההרצאה הזאת בסמינר באמריקה לפני הרבה שנים, והיה שם איזה רב אחד חסיד, רוזנגרטן, שכבר אז היה מלמד 15 שנה גמרא בישיבה. כבר אז. היום תוסיף עוד 17 שנה, שהוא עדיין מלמד. ואני רואה למהלך כל הסמינר, הוא יושב בסוף ובוכה. יורדים לו דמעות. כשנגמרה ההרצאה, במלון זה היה, כולם יוצאים לחדר אוכל, והוא עוד יושב ככה עמום. יצאתי, אני אומר לו, כבוד הרב, מה נשמע, הכל בסדר? הוא אומר לי, זה ממש, it's ממש incredible, הוא אומר לי, אני לא יכול להאמין מה שראיתי פה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, כל החיים שלי למדתי ולימדתי גמרא, ואף פעם לא הרגשתי קרוב להשם כמו עכשיו. שומעים? מה הוא אמר? הכל פתאום נהיה לי כל כך מוחשי. זה כבר לא עניינים של אמונה, כי אבא שלי עשה וסבא שלי עשה. אני בכלל לא ידעתי שחלק מהדברים שאתה הראית, שלמדתי אותם 20 פעמים כבר, אף פעם לא קישרתי שזה הוכחות, להוכיח שזה גם התלמוד בא מבורא עולם, הבסיס שלו.
החוכמה שיש בתלמוד היא באה מבורא עולם, אינפורמציה שאדם לא יכול היה לדעת אותה. עכשיו, לפני שאני מתחיל להראות דברים, אני רוצה רק להבהיר הבהרה חשובה מאוד, מאוד חשובה, והיא גם מתאימה לחרדים, ההבהרה הזאת, לא רק לחילונים. היום יש הרבה כופרים שעושים כל מיני אתרי אינטרנט וקודשים את חז"ל בלי רחמים, מנסים לצייר אותם כבורים ועמי ארצות, ככאלה שלא מבינים והם מלאים בטעויות, והנה אתה רואה הם אמרו ככה ואתה רואה במציאות שזה לא ככה. ולצערי הרב יש הרבה שנופלים בפח בגלל אותם נוכלים ממולחים, אלופי השקרים, שיודעים איך להוליך אנשים תמימים שולל. למה אני אומר לכם את זה בכזה ביטחון? כי הרי אני 21 שנה בודק אותם, כל הטענות שאי פעם הם טענו עברו אצלי אחת אחת, כמעט כולם. לקח לי זמן קצר מאוד לראות את הבלוף. היו כמה שהיו נראות באמת משכנעות, חלק התייעצתי עם הרב נויגרשל, עם עוד כמה אחרים, ומיד נתנו להם את התשובות להכל, אבל הם ממשיכים בשקרים. אפילו שיראית להם שהם שקרנים והם סלפים, ויראית להם באמת מה הגמרא אמרה, הם ממשיכים עם השקרים כרגיל, כי אותם לא מעניין האמת, מעניין אותם להוריד אנשים מן הדת. למה כל כך חורה לאדם שירד בעצמו מן הדת להפיל איתו עוד אלף? למה הוא מבזבז על זה זמן וכסף? כדי להרגיע את המצפון שלו, שלא רק הוא הולך לבד, לא רק הוא יורד לבד, כמה שאני אמשוך איתי יותר, אני ארגיש יותר טוב עם עצמי. כמו שאומרים בארץ, צרת רבים, חצי נחמה. והתשובה לזה, צרת רבים, נחמת טיפשים. מה יעזור לך עכשיו שגם הוא נופל? זה ישפר את מצבך בבנק? יש עוד אחד פושט רגל, מה זה עוזר לך? אתה עם אותם צרות, איך זה מנחם אותך בכלל? יש עוד ארבעה שנכשלו במבחן לדוקטורט, 5 שנים אוניברסיטה, נכשל, אבל שראה שעוד 5 נכשלו, נרגע, אני לא האבא ליחיד פה. אבל איך זה הועיל לך בחיים? אתה עכשיו מנקה רחובות, מה זה הועיל לך שעוד 4 נהיו מנקה רחובות? שומעים? אלא זה מין מציאות כזאת שהשטן משכנע את האדם, יהיה בסדר, הנה אתה רואה, אתה לא, הנה כולם ככה. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, חלק מהם בעצמם הולכו שולל, מישהו הערים עליהם, והם באמת מאמינים שהם טעו עד היום. אז בואו אני אתן לכם דוגמה שתבינו מה זה תלמוד. התלמוד הבבלי והירושלמי הם מאוד מאוד דומים, אמנם יש קצת שינויים ביניהם, אבל הם מדברים על אותם נושאים. חכמי בבל, חכמי ירושלים. התלמוד הבבלי הוא שלם, בירושלמי חסרים קצת קטעים שנעלמו, לכן כל הפסקים באים כולם מהתלמוד הבבלי. נעזרים בירושלמי מדי פעם, אבל בתלמוד הבבלי ממנו יצאה כל ההלכה של התורה שבעל פה. כל מה שאתם קוראים ברמב״ם, בשולחן ערוך, כל הפוסקים וכולי, הבסיס שלהם זה בתוך הגמרא. עכשיו באמת שמתבוננים בגמרא, רואים מצד אחד דברים שהחכמים דיברו עליהם, שאין שום ספק שהתקבלו על ידי בורא עולם. רואים את זה מפורש. מספר הכוכבים, עיבור הירח, דגים וקסקסים בכל הים. אלה דברים שאדם לעולם לא יכול היה לדעת אותם. מצד שני, מה רואים? דברים שהחכמים אמרו, והיום המדענים מראים לך שזה טעות. הנה הם אומרים ככה, בוא תראה שזה לא ככה. כדי שאנשים יבינו אחת לתמיד מה לעשות שמישהו בא ומראה לך כביכול לכאורה טעות, צריכים להסביר את ההסבר שאני עומד להסביר עכשיו. בתלמוד שלנו יש 3 קטגוריות שונות שהרבה לא מבינים, לא ירים אליהם. 3 קטגוריות שונות שאיחדו אותם לספר אחד. יש תורה מן השמיים, דברים שקיבלנו בהר סיני ביחד עם התורה שבכתב. יש דברים שהעתיקו מהדוקטורים ומהמדענים שהיו באותו זמן, שהם בעיקר היוונים, שהיו פילוסופים ומתמטיקאים וכל מיני אסטרונומים וכולי. ויש דברים, מה שנקרא current events,
שזה בעברית מאורעות הזמן, מאורעות הזמן. יש מאורעות הזמן. מה הפירוש? למשל, בואו ניתן שני ציורים שנבין. נגיד חכם עובדיה זצ"ל, לפני שנפטר, כתב ספר הלכה, הוא מדבר עכשיו על צינטור. נגיד, צינטור. ואז הוא הלך לרופא לב מומחה, קרדיולוג, ישב איתו 3-4 שעות שיסביר לו על הלב, הנה שסתום, הנה זה, כשיש צינטור זה מה שקורה, הוא מראה לו מה הסכנה, כל מיני דברים מסוימים, ובסוף הרב, על סמך ההסבר של הרופא שנחשב למומחה מספר אחד בארץ לענייני לב, אחרי שקיבל ממנו את האינפורמציה, הלך והרבב את האינפורמציה המדעית עם האינפורמציה התורנית, וכתב פסק הלכה אם מותר לחלל על חולה כזה את השבת או לא. זה הפסק שהוא כתב. בעוד 50 שנה יש כבר ציוד הרבה יותר מתקדם, כי המדע כל הזמן מתקדם, ופתאום יבוא איזה רופא בעוד 50 שנה ויראה בעצם שהרופא המומחה הזה של היום היה לו כמה טעויות בהסבר שלו, ובעקבות הטעויות שלו כל הפסק הלכה משתנה. עכשיו שרואים את המציאות החדשה בעקבות הסקנרים החדשים שהמציאו, פתאום רואים שבאמת אין כל כך סכנת חיים בכלל, אפילו לאחד, לא לאחד ל-100,000. אז זה כבר משנה את הדין. אי אפשר סתם להתיר חילול שבת. שומעים? אז ממילא יבוא בעוד 50 שנה מישהו ויביא את הספר של החכם ויגיד, אתם רואים? איך אפשר לסמוך על הרבנים? הנה, תראה מה הרב פלוני אלמוני אמר. טעויות! אתם רואים שהכל שטויות? זה מניפולציה שלא שווה שקל. בגרוש. מניפולציה. מה הפירוש? שרב הוא מתייעץ עם מומחה, מומחה בחקלאות למשל. רוצים לדעת אם הזרעים יהיה ביניהם כליים. אז הוא שואל איך הצמח הזה מתנהג, ואיך זה מתנהג, ואיך הוא מתפשט. הוא הולך לחקלאי, יכול להיות גוי גם. היי מוחמד, אתה כל החיים שלך בשדה. בוא תן לי הסבר איך זה עובד פה עם הזרעים האלה והזרעים האלה. ואחרי שהוא שומע את כל הסיפור, הוא הולך ופוסק פסק הלכה, בסוף התברר שהמוחמד הזה לא היה כזה מומחה. קם איזה אחד הרבה יותר מומחה ונותן אינפורמציה אחרת. האם נגיד שהרב טעה או שהמומחה טעה? המומחה טעה. עכשיו, זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת, יש בתלמוד כל מיני ציורים של מה שקרה בזמנם. הרוגי ביתר, החריבו את בית המקדש, כל מיני דברים שקרו אז בשוק, דברים שקרו בעולם, אימפריות שקמו ונפלו. האם נאמר שהסיפור הזה קיבלנו אותו בהר סיני? מה אתם אומרים? אם עכשיו מספרים לך על רוגי ביתר, קיבלנו את זה בהר סיני? לא, זה דבר שקרה כמו שהיום. גם רב שכותב היום ספר יכול פתאום להזכיר את מגדלי התאומים שנפלו, והוא כותב שם כל מיני פרטים שה-FBI פרסם, ובעוד 50 שנה ה-FBI מפרסם עוד כמה פרטים, ואז מתברר שמה שידענו עד עכשיו הכל היה שקר. אבל הרב ההוא כבר נפטר מן העולם, והוא כתב שכך וכך היה על סמך מה שכולם ידעו, והנה אחרי 50 שנה התמונה השתנתה לחלוטין. אז בא איזה אפיקורס ואומר, אתם רואים? תראו מה הם כותבים. זה בדיוק מה שקורה היום. בתלמוד כתבו דברים שקרו בעולם, כתבו דברים שהיו אז בזמנם, ומאז עברו 2,000 שנה והטבע כל הזמן משתנה. למשל, עד לא מזמן אדם יכול היה לצום שבוע. היו צמים משבת לשבת, הרבה חכמים. אומרים שאפילו הבבא סאלי היה ככה, לפני 30-40 שנה. זאת אומרת, עד לא מזמן, הדור שניים אחורה, אנשים היו חזקים מאוד, מבחינה פיזית. יכלו שבוע ימים רק עם מים לחיות, בלי אוכל. היו ככה מקלות, דחליים, מכוסים ככה, שבריריים, והיו חזקים. היום בן אדם לא אוכל 6 ימים, הוא מת. לא יוכל לשרוד, ברוב המקרים. יכול לקבל כל מיני בעיות. זו דוגמה אחת. בזמן חז"ל,
שואלים על רועה צאן שיש לו חמישה כבשים שם וחמישה כבשים שם, ואומרים החכמים, האם הוא צריך להפריש מעשר? נולדו לו חמישה, נולדו לו שם חמישה, הם מצטרפים לעשרה כדי שהוא יוציא אחד למעשר, או שצריך שבכל קבוצה יהיה לו עשרה, שיגיע אז לעשרה, אז הוא יוציא מעשר? התשובה, אם הוא יכול לראות את שני הקבוצות מאותו מקום, מצטרפים לקבוצה אחת. אם לא, כל אחד זה מקום אחר. שואלים, כמה אדם יכול לראות? החשבון שעשיתי 18 קילומטר. 18 קילומטר, זה כל מנהטן, מי שהיה במנהטן. אתה עומד בתחתית של מנהטן, אתה רואה את הבראדרס משחקים בסקטבול בהרלם. בלי משקפת, בעין רגילה. יש אדם שיכול לראות עשירית מזה היום? תעמוד עכשיו במדבר, מישהו מתקרב מרחוק. כמה זמן, כמה המרחק שתוכל לראות אותו? אולי קילומטר שניים, אולי, לא יותר. אחרי שני קילומטר אתה כבר לא תראה כלום, תראה נקודה שחורה. לא תראה כלום, זה רחוק. זה 20 מגרשי כדורגל, זה לא צחוק. וגם תגיד שיש לך ראייה, סטיב אוסטין אתה, 5 קילומטר. 18 קילומטר אף אחד לא יכול לראות. אבל בזמנם אנשים ראו לרחוק. שומעים? ועוד כל מיני דברים שלא היו פעם בעולם, והיום כן יש אותם בעולם. כי כל הזמן יש התפתחות הטבע. וכל הדורות החכמים דיברו על השתנות התוואים. למשל, החכמים בתלמוד מתארים חיות שאין אותם בעולם היום. הם נכחדו. אבל כשהם מתארים אותם, משמע שהחיות האלה עמדו לידם בזמן שהם כתבו עליהם. אבל אין אותם יותר בעולם. אז מה זה אומר? שהם שיקרו? שהם טעו? אלא מה? העולם השתנה אחרי 2000 שנה. גם מבחינה רפואית, גם מבחינה טבעית וכו'. לכן תדעו לכם דבר אחד. כל דבר שנוגע להלכה, קיבלנו בהר סיני. שם אף פעם לא תמצאו טעויות לעולם. אף פעם. דבר שהוא לא נוגע להלכה, והעתקנו מהיוונים, כמו שכתוב לפעמים בתלמיד, בתלמוד שחכמי ישראל וחכמי יוון התעמתו והחליפו אינפורמציה ביניהם, ולפעמים גם כתוב שניצחו חכמי יוון את הוויכוח. על איזה דברים דנו? דברים של האבדה. כדור הארץ הולך סביב השמש, או השמש סביב כדור הארץ. זה לא משנה שום דבר מבחינת ההלכה. אותי מעניין ערב, בוקר, שקיעה, צאת הכוכבים, זה מעניין אותי. מה קורה, איך זה נגרם, זה לא מעניין. זה לא כתוב, לא קיבלנו בהר סיני את החוכמה הזאת. מה כן קיבלנו? כמה זמן לוקח לירח להתחדש? זה כן. למה זה חשוב? כי זה ככה קובעים ראש חודש. אם נטעה בחמש דקות, כל עם ישראל יאכל ביום כיפור. זה היינו חייבים לקבל מהבורא, אם לא יהיו טעויות. יוצא מכאן שעל זה הבורא נתן לנו אינפורמציה על 1/10,000 של השנייה. אף אדם לא יכול היה לדעת את זה. יש לי את זה בתורה ומדע, חלק א'. או מספר הכוכבים בעולם, למה זה חשוב לדעת שיש מיליארדים של כוכבים? כי הקדוש ברוך הוא אמר לאבות שהוא ירבה את זרם ככוכבים. אז ממילא אם כולם חושבים שיש רק 6,000 כוכבים, אז איזה מין ברכה זאת? כל העם שלך יהיה רק 6,000 איש? איזה מין עם זה? הכי קטן בהיסטוריה. זה לא ברכה. אז אומר לך, אל תאמין למה שהגויים סופרים. אני אומר לך, י' ב' מזלות בראתי ברקיע. ועל כל מזל ומזל בראתי לו 30 חיל. ועל כל חיל בראתי לו 30 לגיון, ועל כל לגיון בראתי לו 30 קרטון, ועל כל קרטון בראתי לו 30 גיסטרה, ועל כל גיסטרה תליתי בו 365 אלפי ריבו כוכבים, וכולם לא בראתי אלא בשבילכם. ואתם אומרים, עזבתני ושכחתני, ויש לכם את החוצפה לחשוב שאני שכחתי אתכם? בראתי 12 מחלקות ברקיעה, בכל מחלקה יש 30 חיל, ובכל אחד מהחיל האלה 30 לגיונות, ובכל אחד מהלגיונות יש 30
קרטון, רעטון, גיסטרה, 30 בתוך 30, בתוך כל אחד מה-30, ככה זה מחלקה, תת מחלקה, תת מחלקה, תת מחלקה, ובסוף בתת מחלקה הכי קטן, הכנס לי 365,000 ריבו, מה זה ריבו? רבבה, תוסיף עוד 4 אפסים, זה בכל מחלקה של מחלקה של מחלקה, חשבון, זה נותן לנו מספר של 19 ספרות. בדור שהאנשים עמדו על הרים וספרו 6,000 כוכבים מקסימום. ככה, 1, 2, 4, 20, 50. מי יכול אז היה לחלום שיש מיליארדים של כוכבים וגלקסיות וכו'. זה אינפורמציה שלא יכולה הייתה להינתן על ידי אדם בשר ודם, אלא רק זה שברא את העולם. והלשון בתלמוד בראתי. י' ב' מזלות, בראתי ברקיה. בואו נראה על המסך לפנינו עוד כל מיני דברים שחז"ל ידעו, שמוכיחים שהיה להם אינפורמציה אלוקית. דבר אחד צריכים לדעת, משה רבנו הרי הוריד את התורה מהר סינא אחרי 40 יום. בתורה שבכתב כתוב אלה התורות, בלשון רבים, תורות. תורות זה משמע יותר מאחד. והחוקים והמשפטים, תודה, ולוחות האבן. עכשיו שהבאת את החדש, אני חייב לשתות את הישן. אז תורות, החוקים, המשפטים ולוחות האבן. לוחות האבן, מבינים, 10 הדיברות. תורות, איזה תורות? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. מה זה חוקים ומשפטים? משפטים דברים שמבינים בשכל, חוקים דברים שהם נגד השכל. אין לך רשות לערער עליהם, תקבל את זה כגזרה, כמו פרה אדומה. זו חוקת התורה. פלא פלאים, עוד מעט אני אראה לכם משהו מדהים על פרה אדומה. בכל אופן, יש לנו כאן דבר מאוד מעניין. יש לפחות 3 מקומות שאני בעצמי ראיתי בתורה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה לעשות כאשר הראיתיך בהר. לא כתוב בכל התורה שבכתב מה לעשות. שום חוקים, שום הוראות, שום כלום. מה הוא אומר לו? תעשה כמו שהראיתי לך בהר. מה שמה הקדוש ברוך הוא יראה למשה רבנו וידאו. סרט, איך לעשות. זה אתה עושה ככה, הוא ראה תמונה, איך עושים. וככה הוא הבין איך לעשות. זאת אומרת, רואים שחלק מהאינפורמציה עברה בעל פה, לא הכל נכתב. כי התורה שבכתב מעידה שחלק מהאינפורמציה דווקא עברה בעל פה. בואו נראה כמה מהדברים לפנינו. אומרת לנו התורה, ויעש אלוקים את הרקיע. כן, רקיע זה מה שאנחנו קוראים בלשון מדעית אטמוספירה. אתם יודעים מה זה אטמוספירה או לא? לפני כמה שנים היה אסטרונאוט יהודי בשם אילן רמון, ישראלי, שנסע עם נאסא לחלל, ואיך שהחללית שלהם קולומביה חדרה לאטמוספירה, היא התרסקה ונשרפה ברגע. וכל המסכנים האלה, כולל הספר תורה והסידור והכוס קידוש, הוא לקח איתו לחלל, הכל נשרף ברגע. היה שם איזה חריץ קטן בבידודים, והם מיד עלו באש, תוך אלפית השנייה. תקלה. עכשיו, מה זה אטמוספירה? הקדוש ברוך הוא עשה מעטפת הגנה על כדור הארץ כדי שלא נמות תוך רגע. מה תועלת לברוא עולם אם אחרי 10 דקות כולם ימותו? למה ימותו כולם בלי אטמוספירה? כי יש מציאות שכיוון שיש כל כך הרבה מיליארדים של כוכבים, והם כל הזמן בתנועה, כל הזמן יש פיצוצים שנגרמים מלחצים ותנועות. וכשנהיה פיצוץ, נופלים חתיכות מהכוכבים. כוכב בגודל פי 1,000 מכדור הארץ, אחוז אחד קטן ממנו נשבר. האחוז הזה בעצמו הוא בגודל ענק. יכול להיות לפעמים 6,000 קילומטר, עד כדי כך. והוא נופל עכשיו לחלל. ומתקרב לכיוון כדור הארץ. אם הוא יפגע בכדור הארץ, הלך עלינו בשנייה. זה כמו מיליון פצצות אטום ברגע. לרסק את כדור הארץ למיליארדים של רסיסים.
אבל אם זו חתיכה קטנה, נגיד שהיא בגודל של בית הכנסת הזה, תדמיינו סלע, בית כנסת יפה וגדול, שמעתי שזה זה הדרשה הראשונה באופן רשמי פה היום. זה רק נפתח. אני ראיתי, קוראים לזה זכור, זכור אברהם, זכור לאברהם. אני עכשיו דיברתי בירושלים, גם בית כנסת גדול מאוד, אפילו יותר ארוך מזה. היה לנו שם המון אנשים, וגם נקרא זכור לאברהם, ואז אני מסתכל, אני אומר, גם ההרצאה הבאה זה זכור לאברהם. בטוח עשו טעות בפלייר. ואז הסבירו לי שיש איזה נדבן, איש טוב אחד, שעוזר לבתי כנסת האלה להיבנות, וכולם נקראים באותו שם. הבנתם? יש כאלה בונים מקדונלדס, להכין שם שפנים וכלבים, ויש כאלה בונים בתי כנסת כדי להביא יהודים לאביהם שבשמיים. יחי ההבדל הקטן הענק. שומעים? אלה רצים ואנחנו רצים. אלה רצים לדיראון עולם ואנחנו רצים לחיי עולם. הריצה היא אותה ריצה. הדיבור אותו דיבור. התנועות הן אותן תנועות. אחד בדרך לחיי נצח והשני בדרך... אפילו לא כדאי להמשיך את המשפט. המבין יבין, כמו שאומרים. בקיצור, אז האטמוספירה, כשבה חתיכה בגודל של בית הכנסת הזאת ומאיימת לפגוע בכדור הארץ, במהירות כזו עצומה, היא יכולה להוריד 20 רחובות. היא יכולה להפיל בניין של 20 קומות. זה לא דבר שמה בכך. זה בא, זה כמו ירו עכשיו 50 טילים ענקיים במכה על הבניין. זה הבניין נופל, זה מפיל את הבניין שלידו, מתחילים שריפות, זה נורא והיום. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה מעטפת הגנה, יש שם צפיפות שם באוויר. איך שבא הסלע ונכנס במעטפת הגנה, מהלחץ היא מרסקת אותו לאלפי חתיכות קטנות, ואז נופלים כל מיני סלעים קטנים במדבר, לפעמים אתה רואה הרבה אבק שמתפזר בכל העולם, וניצלנו. פעמיים הקדוש ברוך הוא נתן שחתיכה כזאת תחדור דרך האטמוספירה. כנראה שזה היה גדול מדי, והאטמוספירה לא יכולה הייתה לרסק את זה מספיק, אז חתיכה גדולה פגעה בכדור הארץ. תכף נראה מה קרה. פלא פלאים. בואו נראה מה התורה אומרת. ויעש אלוקים את הרקיע, ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע, לבין המים אשר מעל הרקיע. כמה פעמים בחיים שלנו קראנו את הפסוק הזה ואין לנו שום מושג על מה זה מדבר. מה זה יבדל בין המים מתחת לרקיע לבין המים אשר מעל הרקיע? מישהו כאן הלך לשחות פעם מעל הרקיע? איפה? נסעת לטיול החלל? אולי יש שם איזה בריכה? אולי פלטו שרון בנה שם איזה בריכה לטיול, אני יודע מה, איך קוראים לו? גיא דמק? שלקח את כולם לבריכה פעם? לאוהלים? מה יש שם עכשיו? אני לא מבין. מה זה המים אשר מעל הרקיע? מי אמר שיש שם מים? שאלה, לא? אומר דוד המלך בתהילים פרק קוף ממחת, פללו שמי השמיים והמים אשר מעל השמיים. יש מים מעל השמיים, זה נכלה לפני 3,000 שנה. לא היה נאסא. לא היה טלסקופ בחלל, לא היה צילומי לוויין, מים אשר מעל השמיים. שומעים? אומרים חז"ל לפני 2,000 שנה, המים העליונים עומדים במאמר והם קפואים כגלידי קרח, מכאן באה המילה גלידה. מה זה גלידה? קרח, בארמית. המים עומדים קפואים כגלידי קרח. מיליארדי כוכבים ענקיים שכל הכוכב קרח. כיוון שכל כך קר שם, באותה שנייה שהקדוש ברוך הוא ברא את זה, כוכב שמצופה כולו במים. אבל איך שהוא נוצר, אין לו חום שמש לחמם אותו. בתוך מיליונית השנייה, הטמפרטורה שם מינוס 3,000 מעלות, מינוס 50,000 מעלות.
בתוך פחות מאלפית השנייה, איך שנברא העולם, זה נהפך כל הגוש מים הזה לכוכב של קרח. רק מה? אז מה זה מועיל לי שיש שם קרח? אז כל כוכב שרחוק מהשמש, יש שם קרח. מה זה מועיל לי? לפעמים אנשים שלא כל כך מבינים, הם פתאום אומרים לבן שלהם, תביע משאלה בני. מה קרה אבא? תביע משאלה. מה המשאלה? כוכב נופל. הנה כוכב נופל, תראה יש קו של אש בשמיים. זה הזמן להביע משאלה. שומעים? מה המשאלה? מה שייך עכשיו כוכב נופל? האם באמת כוכב נופל? חתיכה של גוש קרח שהגיע הצד של הכוכב, הרי הם כל הזמן בתנועה, פעם בכמה זמן הכוכב, תוך כדי כל הסיבובים, מתקרב לשמש. ואז פתאום השמש כמו זרקור מרביצה חום על הצד של הכוכב, שיש שם אובי של עשרות מטרים של קרח, ואיך שהיא מכה בקרח, אתה מתקרב לטמפרטורה של 6,000 מעלות צלזיוס מחוץ לשמש, וזה 6,000 מעלות, אצלנו ב-30 מעלות מתעלפים. התנור זה 200 מעלות. 6,000 מעלות מרביץ על הכוכב, ממיס כמות של מים כמו מפלי הניאגרה. ראיתם פעם במפלי הניאגרה כמה מים יורדים כל שנייה? והמים האלה יורדים לחלל, והאור של השמש מרביצה על המים, וזה נראה קו של אש, וזה סתם מים שיורדים לחלל וקופאים. זהו, קופאים ועפים ככה בחלל לנצח נצחים. אומרים לך חז"ל, תשמעו טוב, והם מרובים יותר מהמים התחתונים שבעולמנו. מדרש רבה, פרשת דלת, עוד ג'. אמר רבי יהושע, כל העולם ממים עליונים הוא שותה. בפרקי רבי אליעזר שנכתב לפני 2,000 שנה, פרק ה', מובא שיש שני סוגי גשמים. האחד מים שבאים מהאוקיינוס, שהרי מתאדים ואז הם יורדים דרך העננים. והסוג השני, שהקדוש ברוך הוא יש לו אוצר מיוחד של מים, שרוצה לברך את האדמה, פותח אוצרו הטוב שבשמיים, וממטיר על הארץ ומצמיחה זרע של ברכה, שנאמר בספר דברים חפכת י"ב, יפתח השם לך את אוצרו הטוב, את השמיים. בבוקר 30 ביוני 1908 הייתה התפוצצות אדירה באזור טונגוסטה במרכז סיביר. מטאור במשקל 30,000 טון, 30,000 טון. מקרר אחד זה טון. מקרר שיש לך בבית, שוקל עם כל האוכל שבפנים, טון אחד. מקרר גדול. 30,000 מקררים, תצמיד אותם ביחד, זה גודל של בניין. נפלה חתיכה כזאת בגודל של בניין, פגעה איפה? בכדור הארץ. איפה בכדור הארץ? המקום שהיא פגעה במרכז ים של קרח בסיביר. כל מקום אחר שהחתיכה הזאת הייתה פוגעת, מיליונים או עשרות מיליונים היו מתים. יש רק שני מקומות שהחתיכה הזאת יכלה ליפול בלי להרוג מיליונים. אחד זה במדבר של קרח, ואחד זה במדבר הגדול, באמצע. אז אף אחד לא מסתובב שם. כל שאר המקומות זה עיר מיושבת. כל מקום שזה היה נופל, זה היה מביא לחורבן לכל העולם. למה? הבורסות היו מתמטטות, היה משתחרר חומר רדיואקטיבי, אנשים היו נושמים פצצות אטום, כמו שהיה בצ'רנוביל. יכול להיות ש-100 מיליון או 500 מיליון איש היו מתים מזה, או נפגעים מזה. אבל זה פגע בסיביר, אבל בואו תשמעו מה קרה. השתחררה אנרגיה שווה לפצצה גרעינית בעוצמה של 12 מגטון. פצצת אטום 12 מגטון. פצצת אטום היא לא שוקלת טון, גם לא חצי טון.
פה 12 מגטון, מגה זה 1,000. שומעים? זה כמות שאי אפשר להאמין. זה 12 מיליון טון של חומר נפץ. 12 מיליון. תאר לך שאמרתי לך שהמקרר שהוא מלא הוא טון אחד. תאר לך שכולו חומר נפץ. המקרר. 12 מיליון מקררים כאלה מלאים בחומר נפץ. זה מה שקרה. אם זה היה נופל באיזשהו מקום, אני מקודם עוד הייתי זהיר. היו מתים מאות מיליוני אנשים, בלי שום ספק. זה פגע במקום של אלפי אלפי קילומטרים שאין שום דבר קרוב. אבל לא לטעות, בכל רחבי העולם כל המחתים הססמולוגיים התחילו לראות. הנפשיים במרחק של 60 קילומטר נפלו מיד על הארץ. שומעים? כמו מכאן לראשון לציון או יותר או לרחובות. שם נפלו, נפל פה, אנשים שם נפלו מיד על הרצפה. זה הזיז את כל כדור הארץ. שומעים? בסוף התברר שזה רק חתיכה קטנטנה מכוכב השביט אנקה. חתיכה קטנטנה, איך אומרים, נפלה לאיציק שערה מהראש. והיא פגעה פה בכדור הארץ, והשם רצה להראות לנו, בואו תראו ממה אתם ניצלים כל שנייה. אתם ידעתם שיש גשם של מטאורים, שכל 3 שניות מטאור פוגע בכדור הארץ? ידעתם את זה? כל 3 שניות. ככה, כל 3 שניות. והאטמוספירה, בום, תוכנת, תוכנת. כיפת הברזל, מפיל אחד, 2 נופלים לנו על הראש. או הפוך, לא יודע מה הסטטיסטיקה. פה זה כיפת ברזל, אף פעם לא טועה. פעמיים בהיסטוריה נפלה, השם רצה להראות מה יקרה לנו אם לא היה לנו את האטמוספירה. פעם אחת נפל שמה, פעם אחת נפל באמצע המדבר ליד אריזונה, עשה חור באדמה של 17 קילומטר, גודל של מנהטן. בור באדמה. תארו לכם שזה היה נופל על פריז, או בדמשק, או בטהרן. כמה מאות מיליונים אנשים היו מתים מזה. זה היה משפיע על כל העולם. דבר נוסף, פרופסור לואיס פרנק מיוניברסיטי איווה בארצות הברית, 1986, הוכיח שכל יום נכנסים 30,000 מטאורים, 3 שניות כל 3 שניות מטאור נכנס, ומשקלם הכולל 600,000 טון. 600,000 מקררים נופלים עלינו כל יום. לא יודע אם יש טיפות מים שיורד גשם 600,000. 600,000 גושים בגודל של מקרר נופלים עלינו כל יום. האטמוספירה היא אחלה כיפת ברזל, לא? תאר לך שהיה כיפת ברזל אחת, 600,000 טילים היא מרסקת כל יום. לא נתפס בשכל. הגמרא אומרת, מי שיש לו בית כנסת בעירו ואינו נכנס להתפלל נקרא שכן רע. כבוד הרב, אני מתרכז יותר בקלות בבית. כשהשטן מחטיא אדם, הוא בדרך כלל נותן לו לחשוב שהוא עושה מצווה. מצווה להרוס את איציק, הגיע לו. מצווה לא לבוא, מה, מדברים שם, פעם, פעמיים דיברו, מחק אותם. עכשיו 10 שנים מתפלל בבית. תירוצים לא חסר. אומרת לך הגמרא במסכת ברכות, עמוד ח', כתוב שמה, שמעו טוב, 903 סוגי מוות נבראו בעולם. זה לפני שדאש נכנסו לביזנס. היום אם היו כותבים את התלמוד אולי היה 904. אבל הגמרא אומרת, מהי המחלה הקשה ביותר, לא מחלה, מה סוג המוות הקשה ביותר לאדם? אומרת הגמרא, מחלת האסכרה. מה זה אסכרה? שאדם יש לו גידול בגרון, גידול בגרון, והגידול הזה לאט לאט גודל, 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 מתחיל לחסום לו את דרכי הנשימה, עד שזה גודל לגמרי,
וחוסם את דרכי הנשימה כמו מכסה. כאילו שעכשיו איזה אחד מאח לך את הקנה ואתה לא יכול לנשום. אני לא צריך להגיד לכם איזה סוג של מוות זה, כן? שאדם מחרחר, מחרחר בכבדות עד שמת. זה אסכרה. הגמרא אומרת, כפיתורי בפי הוושת. כמו גידול בתוך הוושת. רש"י כתב לפני 900 שנה, תראו מה זה חוכמה של חכמנו. רש"י כותב, אוקיינוס, יש מקום של ים, יש בו מקום שאינו מקבל ברזל. תכף נבין מה הקשר בין זה לבין אסכרה. ומחברים לוחות הספינה על ידי חבלים ועקלים שתותבים בנקביו, ותוקים אותו בדוחק לפי שהם גסים כמידת הנקב. בואו אני אסביר לכם מה הוא אמר. רש"י אומר, בדרך כלל איך עושים אוניות? לוקחים לוחות של קרש, תוקים אותם עם הסמרים, אחר כך מצפים את זה בזפת, סותמים את כל החורים, ובודקים שאין נזילות. אבל המסמרים של הברזל יש אלפים. אם אתה בא עכשיו ליד מגנט, מה יקרה? אם תשים מגנט חזק מאוד ליד האונייה, או ימשוך אליו את כל האונייה, מה גרם שהאונייה נשאבת למגנט? המסמרי ברזל, אלפים של מסמרי ברזל בכל האונייה. כל 12 סנטימטר יש מסמר ברזל. זה מושך המגנט את האונייה. אומר לך רש"י, יש מקום בעולם, תיזהר לא ללכת לשם עם אונייה עם מסמרים של ברזל. אלא רק מסמרים שעשו חורים, והחבלים עשו לולאות, ויחדו בין הקרשים, ואז ציפו את זה בזפת. אין בזה בכלל ברגים או מסמרים. שומעים? על איזה מקום רש"י דיבר? משולש ברמודה, איפה זה? בין מיאמי לפורטוריקו שם, לאזור שם, יש לך את המשולש הזה, שומעים? וכיצד הגיע רש"י ממחלת האסכרה לאוקיינוס? אלא כמו שאת הספינות צריך לבנות עם חבלים מדויקים כדי ששום טיפה לא תחדור, כך אפילו טיפת אוויר אחת לא נכנסת באסכרה הזאת, מרוב שהיא מדויקת. זה כאילו שיד מכוונת אותה לסגור לבן אדם את דרכי הנשימה. והאדם נחנק וככה הוא מת. אז רש"י עשה דימוי, ותוך כדי הדימוי, אף על פי שהוא חי בצרפת לפני 900 שנה ולא היה אינטרנט, לא היה גוגל לבדוק אם יש כזה מקום, ולא ידע, לא היה תקשורת כמו שיש היום, ורש"י אומר לך, יש כזה מקום בים, אם תלך לשם עם ברזל, הלך עליך. ב-40 שנה האחרונות, אני כבר יכול להגיד לכם 50, כי אני כבר יש לי את זה 10 שנים, ב-50 שנה האחרונות קורים מקרי העלמויות של עשרות ספינות ומטוסים, וכולם נעלמו באותו אזור שבין מיאמי, פורטו ריקו והברמודה, ויוצרים משולש שנקרא משולש ברמודה. אף אחד אין לו מושג מה יש שם באמת או מי נמצא שם. יש כל מיני השערות, סופות ימיות, רעידות אדמה, תת-קרקעיות, שערות מגנטיות. אפילו יש כאלה שטוענים שמצאו שם יצורים מהחלל החיצון. שומעים? או מהתקופה הפרה-היסטורית. מה שמפתיע מאוד, שגדולי החוקרים והמדענים בעולם, שומעים? מה הם אומרים? שיש שם שדות מגנטיים בקרקעית הים, והם מושכים את האוניות או את המטוסים, ופתאום הם נעלמים מהרדאר, ואף אחד לא מוצא את האוניות האלה. אתה הולך לשם עם אונייה, פתאום היא נעלמת מהרדאר. חפשים, הליקופטרים, באים, לפעמים זה שואף גם את ההליקופטר בפנים. לא יודעים איפה הם, לא מוצאים אותם. נבלע, ולא יודעים איפה. שומעים? אז כמובן יש קונספירציות, אולי זה הפתח של הגיהנום וכולי, כל מיני סיפורים. אבל תכלס, החוכמה היא איך חכמנו יכלו לדעת כזה דבר. הגמרא אומרת, שפופרת הייתה לו לרבן גמליאל, זה לפני 2,100 שנה. הוא נכד של דוד המלך, הרבה דורות. הוא היה נשיא ישראל,
והגמרא אומרת, הוא הייתה לו שפופרת. שהיה מביט בה וצופה 2,000 אמה. 2,000 אמה זה בערך קילומטר. אמה זה כמו מכאן עד למרפק. 2 כאלה זה מטר, בסביבות 1,000 מטר. 2,000 אמה ביבשה ו2,000 אמה בים. 2 קילומטר. אם אדם לוקח גליל של נייר, מוציא ממנו את השפופרת ומסתכל, כמה הוא רואה? 20 מטר. עד שבא איזה מישהו מכניס בפנים איזה משהו בתוך העין שלו, ככה הוא רואה 20-30 מטר. אבל רבן גמליאל הייתה לו שפופרת שראה לשני קילומטר, 2 קילומטר, 20 מגרשי כדורגל, וראה אנשים מרחוק. על מה מדובר פה? טלסקופ. אמנם זה לא טלסקופ של גלילאו, רובל או כל הנאסה של היום, זה היה שפופרת קצת פרימיטיבית, אבל באוניברסיטה שאומרים שהאבל וגלילאו המציאו את הטלסקופ, שקר, לא נכון. חכמנו היה להם כבר טלסקופ פרימיטיבי לפני 2,000 שנה. הנה דוגמה שהגמרא מדברת על זה. דבר נוסף, פרופסור יפני, כמו שאתם רואים אותו תכף, קוראים לו דוקטור מסארו אמוטו. הקפיא טיפות של מים בטמפרטורה של כמעט 300 מעלות מינוס. ואחר כך התחיל להסתכל במיקרוסקופ מה רואים. שמגדילים את הטיפת מים פי 1,000, אז דבר שעכשיו אם אתה מסתכל עליו ככה הוא נראה סתם נקודה, בתוך המיקרוסקופ רואים כל מיני צורות. ואז הוא הכניס טיפות מים בחדר שיפנים ישבו כל היום וכיללו. לא יודע איזה כללות יש ביפנית, אבל כיללו כל היום. איך אומרים נהג ביפנית, אתם יודעים? איש עם אוטו. אז בקיצור, כיללו, כל היום כיללו, שילם להם כסף לקלל. ובחדר השני שם יפנים שכל היום נותנים מחמאות זה לזה. הסושי שלך יצא דלוקס. נותנים מחמאות, מדברים יפה אחד לשני. אחרי כמה ימים שדיברו אחד עם השני, הוא בא והסתכל בטיפות מים במקום שאנשים ברכו אחד את השני ואמרו דברים של אהבה, של כבוד אחד לשני. לפניכם תוצאות המחקר שזכה להכרה עולמית. כל צורה שאתם רואים כאן שנראית כמו סיכה סימטרית, כמו יהלום, זה מהחדר שאנשים דיברו חיובי. וכל מה שמחוק, שבור, מרוח, זה מהחדר שאנשים דיברו דברים לא טובים. וזה בדיוק מה שהתורה אומרת. תראו פה, דברי הרמח"ל. הרמח"ל כותב בספרו מסילת ישרים, אם האדם נמשך אחר העולם ומתרחק מבוראו, הנה הוא מתקלקל והעולם כולו מתקלקל עמו. ואם שולט בעצמו ונדבק בבוראו ומשתמש בעולם רק להיות לו לסיוע לעבודת בוראו, הוא מתעלה והעולם עצמו מתעלה עמו. נמצא שהאדם משפיע על החומר, על ה-DNA של החומר. איך שתתנהג משפיע על השטיח, על העץ, על המנורה, על כל מה שאתה רואה מסביבך. פלא פלאים זה. סטודנט ישראלי בשם תומר אביאב, אם אני לא טועה הכרתי את אחיו או את אחיין שלו, שהוא אמר לי שהוא על המחקר וכו', אומר, הוא סטודנט לכימיה מאוניברסיטת בר אילן, בעקבות המחקר של הפרופסור היפני, הוא הכניס גרגירי שועית על צמר גפן רטוב, הכניס את זה בכל מיני צלוחיות בחדר אחד, לקח צדיקים שכל היום ישבו ויקראו תהילים שם. משלם להם כסף, זה מחקר.
הכניס עוד קבוצה של פרחחים לחדר אחר, גם כן שועית על צמר גפן רטובה, ואלה שם כל היום קיללו. כללות של הארץ, לא צריך פרט. השועית המסכנה, מרוב שצרם לה באוזן הכללות, כל הגידולים שבחדר שקיללו יצאו עקומים או לא גדלו בכלל. ואילו בחדר שקראו תהילים, כולם גדלו גבוה, ישר, רחב, שמד, עלים בריאים. הדיבור השפיע על איכות הצמחים. תראו דבר מדהים. תשאלו, מה שייך צמחים לדיבור? האם ידעתם שהצמחים מקשיבים לנו כשאנחנו מדברים? האם ידעתם שלצמח יש רגשות? האם ידעתם שיש אנשים שהצמח אוהב ויש אנשים שהצמח שונא? מה אתם אומרים? בואו נראה כמה ראיות. הגמרא אומרת, זה חז"ל אומרים בפרקי דרבי אליעזר פרק למד, בשעה שכורתים עץ, אילן, קולו הולך מסוף העולם ועד סופו ואין קולו נשמע. בזמן שאתה קורת עץ, העץ צורח מכאבים. רק הקדוש ברוך הוא תכנת את האוזן שאנחנו לא שומעים כלום. אם תאר לך שהיית בא לקרות עץ לבנות לעצמך בית והוא היה צורח, עזוב, עזוב אותי, תרחם. מתחיל לצרוח, מי היה קורת עץ? מי היה לו שולחן מעץ, כיסא מעץ? כל הכיסאות היפים האלה, הסטנדרים, מי היה עושה את זה מעץ? העץ היה צורח. שומעים? גם כשמדברים ושוחקים סממנים שלוקחים את הצמחים, מדברים, אומרים הדק היטב היטב הדק, שהכל יפה לבשמים, ובאמת הבושם שיוצא, יוצא יותר טוב כששומעים קולות. וביין זה הפוך, שעושים יין צריך שקט. אם מדברים ליד היין, יוצא יין מעזה. שמע הרבה כללות על היהודים, איך הוא יצא, יצא חמוץ, לא רוצה, לא, הוא רוצה להיות יין של קידוש, לא יין ששמע אנטישמיות. שמעו טוב, בפראבדה עיתון רוסי וגם בריטי שנקרא נייצ'ר, חקרו מחקר מדהים שכל פעם שקרתו גזר או איזה משהו אחר, נדלקה נורה מהאנרגיה שחתכו את זה. זאת אומרת, מהצעקות של הגזר או הסלרי, זה הצליח לייצר נקודת אור על הקיר. ולא רק זה, אחד שפך מים רותחים על הצמח, מים רותחים, והצמח, שומעים? צבח, צריחות, נוראיות, נשרף. מומחה פוליגרף אמריקאי ערך מתוך שימום ניסוי לא מוסבר. הוא חיבר אלקטרודות לעלים של צמח שגידל במשרדו. אף על פי שאין לצמח מערכת עצבים ועיניים וכו', אחרי שהוא שפך על זה מים רותחים, כל פעם שהוא נכנס לחדר הצמח התחיל להיכנס ללחץ. טראומה יש לו ממנו. חז"ל אומרים, מעשה בתמרה אחת שהייתה עומדת בחמתן, מקום, אולי זה ליד חמת גדר שם, ולא הייתה עושה פירות. יש עץ תמרים ולא מוציא פירות, והיו מרכיבים אותה, מביאים להרכיב, אתם יודעים, החקלאים מרכיבים עץ שלא מוציא פירות, מערבבים אותו עם עוד עץ ואז משבח אותו, ועדיין לא הייתה עושה פירות. כמו שאר העצים היו מתקנים, התמרה הזאת מסרבת להביא פירות לעולם. באו לרבי תנחומה, אמרו לו, כבוד הרב, מה לעשות? למה התמר הזה לא מוציא פירות? אמר להם, דיק לי תמרה ירועה מיריחו והיא מתאבה לה בליבה. היא לבד כאן, העץ הזה, ויש שם עצי תמר ביריחו. והיא עומדת על ההר ורואה את כל החבר'ה שלה רחוק, והיא מתאבה להיות יחד איתם. למה? ידעתם שהעצים מדברים ביניהם?
אפילו יותר מנשים. לא, לא, זה היה בצחוק. אבל עצים מדברים ביניהם. מה זאת אומרת מדברים ביניהם? פעם בא לי מדען אחד, הוא שמע שנתתי שיעור שרבי יוחנן היה מתלמידיו של הלל הזקן, שהוא היה הקטן מתוך ה-80 תלמידים, והוא ידע שיחת קלים. שיחת מלאכים, שיחת קלים, דקל זה עץ. והתקלים מדברים ביניהם. הוא בא אליי, אומר לי, זה כל כך נכון, מדען, לא דתי. אומר לי, אתה יודע שזה נכון? אמרתי לו, איך אתה יודע? אומר לי, אתה פעם היית בחורשה עם עצים? אמרתי לו, כן. אומר, אתה ראית פעם עץ שהענף שלו פוגע בעץ שלידו, ענף וענף מתנגשים זה בזה? תמיד זה ילך ימינה, זה ילך שמאלה. איך זה שהם לא מתנגשים? הרי העצים מתפשטים ל-10 מטר, 20 מטר. מתפשטים. איך זה שהם לא פוגעים אחד בשני? כיוון שהם חיים, הם משדרים זה לזה. זוז ימינה, אני הולך שמאלה. אבל אם תשים עץ ליד בית שנבנה מעץ, בקתה, בקתה שנבנתה מעץ, תראה שאחרי חודש העץ הזה צומח ופוגע בבית. העץ החי יפגע בעץ המת. למה? כי העץ המת לא יכול לשדר. פלא פלאים. זאת אומרת, רואים שאפילו העצים מדברים זה עם זה, כמו שהגמרא אומרת. נכון שאתה קורא את זה, זה נשמע מוזר, אבל במציאות כבר זה הוכח מדעית. והנה ההוכחה, שימו לב טוב. אמר להם, קחו, לכו, תביאו מיריחו, תביאו משם ותרכיבו. והיא מתאבה לה בליבה. הביאו והרכיבו אותה ומיד עשתה פירות. שומעים? אני אתן לכם עוד דוגמה. שהאדם עכשיו רוצה לטעת גפן. איך מגדלים גפן? צריך לשים אותה ליד משהו שהיא תטפס עליו. אז מה הם תוקים? הם תוקלים מקלות. ואז הגפן מטפסת על המקלות או גדר, היא מטפסת ואז היא גודלת. אם עכשיו שמת זרעים של גפן כאן, ושמת מקל 40 סנטימטר ימינה, לאן תמיד הגפן תלך? לכיוון המקל. אם כשהגפן כבר הגיע למקל, תוציא את המקל, תעביר אותו לצד השני ותתקע. מה תעשה הגפן? make a U-turn. עשה פניית פרסה. ה-GPS של הגפן אומר לו, חביבי, השתנו התנאים בשטח, תעשה פניית פרסה. ואז פתאום הגפן הולכת מסביב וחוזרת לכיוון המקל. למה? כי ככה השם ברא את העולם. היא מחפשת על מה לטפס, כאילו שיש לה עיניים או חוש ריח. לא סתם אמרו כי האדם עץ השדה, יש ביניהם הרבה משותף. חיים, מדברים, רואים, מבינים, יש להם רגשות. הרבה מאוד דומה. וממש לפני שאני מסיים, הגויים מתווכחים מתי הם גילו שכדור הארץ הוא עגול. עד גלילאו היו ויכוחים. מגלילאו והלאה, כולם מבינים שהעולם הוא עגול. זה לפני 500 שנה. קולומבוס, סליחה, לא גלילאו. קולומבוס, במסע שלו המפורסם. ביום שקולומבוס יצא למסע שלו, כולם הבינו שהעולם הוא עגול. ואז מה? אנחנו באים לנביא ישעיה לפני 2600 שנה, מה כתוב? היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים. חוג זה מלשון מחוגה, עוגל, רש"י כותב. דבר שמסתובב בתנועה סיבובית. זאת אומרת, כבר לפני 2600 שנה הנביא כתב לך שכדור הארץ הוא עגול. ודוגמה נוספת, בזוהר כתוב, יבשת אחת הייתה ונשברה לכמה יבשות. ויאמר אלוקים, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד ותראה היבשה. בבריאת העולם הייתה יבשה אחת וים אחד. זהו. אין איים, אין יבשות, אין נערות. הכל ים אחד, הכל יבשה אחת. יום אחד היה מבול. בקעו מעיונות מהאדמה, רותחים.
וירדו גשמים 40 יום, והיבשת הזאת התפוצצה לשבע חלקים. ומי גילה את זה? גוי בשם אלפרד וגנר. הוא חי מ-1880 עד 1930, 50 שנה. והוא הוכיח שכל היבשות היו יבשת אחת והם נשברו אחת מהשנייה. ירוק עם ירוק, חום עם חום, הקטע הזה היה מחובר לכאן, ומרח בעצם כולם היו אחת שנשברו לשבע. כמו שאתה לוקח זכוכית, נתת עליה מכה, היא נשברה לשבע חלקים, והם צפים עכשיו על המים והולכים, הולכים, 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 ויום אחד הם נוחתים. ושם הם נשארו, והנה לך פתאום נהיה עולם אחר, והמים הולכים בין החתיכות. פלא. ובואו נראה מה הזוהר אומר. ארץ אחת ממש, הוציאו המים, וממנה נתהוו שבע ארצות. הרבה לפני וגנר. וגנר קיבל את הקרדיט, אבל הזוהר כבר דיבר איתנו על זה. אתם שמעתם פעם על בנג'מין פרנקלין? הוא מופיע במאה דולר הישנים. הנה הוא התמונה שלו. מי הוא היה? כולם חושבים שהוא היה נשיא ארצות הברית או שלא חושבים בכלל? הוא כמעט היה נשיא ארצות הברית, הוא היה פוליטיקאי ואיש עסקים ומדען, והוא קיבל קרדיט באוניברסיטה על זה שהוא המציא הגנה מהברק. הברק שמכה, לפעמים היה הורק את הכבשים, תרנגולים, זה מכת אש. אדם מורטוב ומתפחם ברגע. אמר פרנקלין, אם נשים ברזל בראש ההר או על בניין גבוה, איך שהברק יקה אצלנו בשכונה, זה מגנטי, הוא תמיד ילך לברזל הזה. ואלה שלמטה ברחוב, כולם ינצלו. ואז בעקבות המחקר שלו התחילו לשים כל מיני אנטנות כאלה גבוהות, ובאמת כל פעם שהברק הלך לאנטנה. לא מזמן במנהטן עמד איזה פועל אחד על הבניין, ליד הזה, ובא ברק ושרף אותו, כי הוא עמד ליד הברזל. זה משך לשם את הברק. אבל האם באמת בנג'מין פרנקלין היה ראוי שישימו אותו על המאה דולר, או שהיו צריכים להאריך קצת את השטר ולשים את חזל על השטר? זה היה מכאן עד יפן האורך של השטר. גלגל אותו, מה יש? היו צריכים לשים את כל החכמים. מה אמרו חזל? שימו לב. הנותן ברזה. מה זה ברזה? ברזל. בין האפרוחים, הרי זה מדרכי האמורים. מי שנוצם ברזל בין האפרוחים, שיגדלו מהר ושיהיה לו הרבה ביצים וכו', זה סימן שהוא עובד עבודת אלילים, עושה כישופים של גויים, כי הגויים היו עושים כאלה כישופים. שמים כל מיני ברזלים שם, שזה יזרס את הילודה. ואם מפני הברק, מותר. אבל אם הוא שם מעל האפרוחים ברזל, כדי שישמור עליהם מהברק, אין בעיה. אפילו שהברזל הזה יעזור כביכול, שזה מין סוג של כישוף, שיוולדו הרבה אפרוחים. אבל כיוון שהוא מכוון שזה יציל אותם מהברק, מותר. רואים שהחכמים ידעו, לפני 2000 שנה, שברק מכה בעיר, ברזל יביא את הברק אליו, הרבה לפני פרנקלין, רק באוניברסיטה לא בדיוק הכירו את חזל עדיין. וממש ממש לפני שמסיימים, אתם רואים שאני מדלג על חלק מזה, יש הרבה דברים מעניינים שאני מדלג. בגמרא כתוב, המפלת ליום ה-40, אישה שהיה לה הפלה, נפל לה עובר, אינה חוששת לבלד, עד 40 יום לא היה שם חיים. מהיום ה-40 והלאה היה שם חיים, זאת אומרת בן אדם מת פה. זאת אומרת עד גיל 40 יום יש חיים בהתהוות, אבל עדיין אין את הנשמה שמחיה את התינוק. ביום ה-40 הקדוש ברוך הוא צריך להחליט איזה נשמה תיכנס סופית שם. גוף של אישה
יהיו נשמות מסוימות, גוף של גבר, נשמות אחרות. אז הגמרא וההלכה אומרים, עד יום 40 אין חשש, טומאה, שמת תינוק וכו'. מגיל 40 והלאה, זהו, היה כאן תינוק, נפל עכשיו תינוק. מה אומר עולם המדע? הנה לכם קצת דוגמאות, תמונות של התינוקות משבוע ראשון, שני, שלישי וכו'. מה אומרים, מה אומרת לנו התורה? מה אומרים לנו המדענים? המדענים גילו לנו, שומעים? שבאמת, מהיום ה-40, שימו לב, אני קורא לכם, ליגר, המשחקים בחיים, זה הודפס ב-1983, עמוד 43. אין לנו יודעים די על התפתחות מוחו של העובר. למעשה נוכל לבחור כל תאריך מן היום ה-40 בערך, ככה המדענים כותבים, אשר בו מסתמן המבנה הבסיסי של המוח, וניתן להבחין בפעילות מעטה של גלים, גלי מוח. פרופסור דיוויד ליגר. אתם שומעים? מתי מתחילים הגלי מוח לעבוד? ביום ה-40. כמו שהחכמים גילו לנו לפני 2000 שנה, עד 40 יום לא היה חיים שם. מגיל ה-40 והלאה, 40 יום ומעלה, היה שם חיים. איך יכלו החכמים לדעת? לא היה סנוגרם, לא היה את הדברים שיש היום. רואים מכאן שהייתה להם חוכמה אלוקית, כי זה נוגע להלכה. זה הקדוש ברוך הוא חייב לגלות לנו, אם יש טומאה או אין טומאה. ואיך נדע בלי סנוגרם? השם חייב להגיד לנו. אמרו לחכמים, עד 40 לא היה ולד. מעל 40 היה ולד. גם כן לגבי הברזל, איך ידע החכם? איך ידעו החכמים? כי זה נוגע להלכה. מצד אחד זה כישופים של הגויים, דרכי האמורי, שזה אסור ליהודי. מצד שני זה מציל חיים, מציל ממון של יהודי, זה הלכה. זה דברים שנוגעים לנו לחיים, אז התורה לימדה. כמו שאתם רואים, יש כאן זוג תאומים. השאלה אם אתם מזהים מי הם. טוב, אחד הבין. מי זיהה אותם פה? מישהו זיהה מי הם התאומים האלה? חזק וברוך. שימו לב למה שאני עומד להמם אתכם עכשיו. במשך הדורות, זה עכשיו, חזרה בתשובה בכלא. ראיתם את התמונה הזאת או לא? זה לא כותבים בעיתון. אה? אי אפשר לצחוק איתכם אתם אפילו. רציניים פה ברעננה. שומעים? במשך דורות רבים היו כולם סבורים שמזריעה, מהזרעה אחת, יכול להיווצר רק עובר אחד. אדם היה עם אשתו, כמה תינוקות יכול להיות? אחד. אין מציאות שמהזרעה אחת ייוולדו שתי תינוקות. היה איתה פעם אחת, התעברה עם ילד אחד. אז איך נולדים תאומים? מה הם סברו? שמחר יהיה איתה עוד פעם, פעם שנייה, הזרע עכשיו נקלט בעוד ביצה. זאת אומרת שני הריונות. זרע אחד נכנס בביצית א' ועוד זרעון נכנס בביצית ב'. ועכשיו מתפתחים שתי תינוקות. אולם עדיין נשארה לנו בעיה גדולה. זה הגיוני בתאומים שאינם זהים. זה לחוד וזה לחוד. אז כל זרעון יש לו פרצוף. אבל עכשיו שזה היה היום וזה שלשום, איך יצא להם בדיוק אותו פנים? קושיה, לא? אבל אחרי המצאת המיקרוסקופ הבינו כי העובר נוצר רק מזרעון אחד. אך עדיין לא ידעו מה גורם לתאומים, עד שבתקופה האחרונה, 20 שנה האחרונות, לא יותר, בתקופה האחרונה נקבע סופית על ידי מכשירי סריקה חדשניים שתאומים שאינם זהים נוצרים משתי ביציות. שומעים? הזרעה אחת יש בה אלפים אם לא מיליוני זרעים.
הזרעים משוטטים, כמו שראיתם, אני בטוח בווידאו, ככה משוטטים, הופ, נדבקים בזרע, בביצית. אז הנה, זרעון א', זרעון ב', שניהם נדבקו בביצית, תאומים לא זהים. מה זה תאומים זהים? שני, זרעון אחד שנכנס בביצית, ואחרי כמה זמן הביצית הזאת מתפצלת לשתיים. תאומים זהים. תאומים לא זהים, שני זרעונים לשני ביצים. תאומים זהים, זרעון אחד לביצה אחת, שאחר כך מתחלקת לשתיים. מתי גילו את זה? פחות מ-20 שנה. אבל מה כתוב בגמרא על זה? שימו לב מה אומרת הגמרא, רבותיי, פלא פלאים. מעשה ונשתה ולד אחד אחר חברו ג' חודשים. היה ולד, נולד, ראובן נולד, ואחרי 3 חודשים אותה אישה ילדה עוד פעם. זאת אומרת, ששלפו ממנה את התינוק הראשון, עוד היה עוד אחד בפנים. אחרי 3 חודשים נולד אחיו התאום. והרי הם יושבים לפנינו בבית המדרש, יהודה וחזקיה, הבנים של רבי חייא. והאין אישה מתעברת וחוזרת ומתעברת. שימו לב מה הגמרא ידעה. הגמרא אמרה מה שלא ידענו עד לפני 20 שנה. הרי אין הריון חל על הריון. אם אישה היא כבר בהריון, לא משנה כמה פעמים בעלה היא הייתה, שום זרע לא ידבק בביצית והתפתח להיריון. היא כבר בהיריון, נגמר. גמרא אומרת. אז איך עכשיו נולד עוד תינוק? מה, היא נהייתה בהיריון פעם אחת ואחרי 3 חודשים עוד פעם? ויש, זה לא ייתכן. אומרת אמר אביי, טיפה אחת הייתה, רק הזרעה אחת הייתה. ונתחלקה לשתיים, זה תגלית חסרת תקדים. מי שרואה מה כתוב כאן, זה דבר שהיינו צריכים למרות את שערותינו מפלא. איך בדור כזה פרימיטיבי כתבו כזה דבר? זרע אחד נכנס לתוך ביצית, איך הוא בכלל ידע מה זה ביצית? מה היה להם? את המכשירים של היום? סנוגרם, מיקרוסקופים פנימיים, פנסים, מה היה להם? מה, איך החכמים בכלל ידעו מה זה זרעון שנכנס בתוך ביצית? שימו לב מה זה תורה מן השמיים. זה נכתב לפני 2000 שנה בתלמוד, מסכת נידה עמוד חפזיים. אומר אביי, טיפה אחת של זרע הייתה ונתחלקה לשתיים. אחת נגמרה צורתו בתחילת שביעי והשני בסוף תשיעי. מה קרה? אחרי שנפתחו ונהיה לנו שניים עכשיו, שני הזרעות, האחת בתחילת חודש שביעי נולד, הגיע חודש שביעי, היה לחץ בבטן. הרבה פעמים יש כזה דבר פתאום שבגיל מוקדם האישה כבר לא יכולה להחזיק את ההיריון, מיילדים אותה. נולד בתחילת חודש שביעי, והשני לקראת סוף התשיעי. אז זה בעצם הריון של 9 חודשים רגיל, רק אחד נפלט החוצה. זה מה שקרה. אמנם זה מעשה מאוד מאוד נדיר שיקרה כזה דבר, אבל לכל כלל בחיים יש יוצא מן הכלל. אבל אותי לא מעניין עכשיו שנולד ההוא ונולד השני, זה לא הנקודה פה בכלל. הנקודה היא, רבותיי, הנקודה, אי אפשר לעולם היה לדעת כזאת אינפורמציה, אלא אם כן קיבלנו את זה בהר סיני, וזה עבר בין החכמים. שום דרך. זה רק התגלה לפני 20 שנה עם המכשירים הכי מתוחכמים שיש בעולם. הרופא הראשון שירדים חולה בשם ניתוח, דוקטור קרופורד לונג, 1815 עד 1878, לפני 200 שנה. אחר כך חזר וגילה את התגלית דוקטור ויליאם מורטון, שהוא גם כן פחות או יותר 200 שנה, 200 בערך. זה מופיע מה שאמרתי לכם מהאנציקלופדיה. אבל האם זה באמת נכון? הגמרא אומרת בלבן, שימו לב, הבן של רבי שמעון בר יוחאי היה לו הרבה הרבה בשר ושומן, לקחו אותו לניתוח שאיבת שומן,
עד היום, עם כל פילי הטכנולוגיה והרפואה, אנשים נפטרים באמצע ניתוח שאובד שומן. לכן, בזמן האחרון, כבר הרבה לא עושים את הניתוח הזה, כיוון שיש בו סכנת חיים, עושים טבעת על הקיבה, או קיצור קיבה. ועכשיו, לפני כמה ימים, התבשרנו שהמציאו עכשיו איזה בלון שהאדם בולע אותו, והרופא רואה שם מצלמת וידאו, והוא מנפח את הבלון עם שלט רחוק. זה מתנפח בתוך הקיבה, ומקטין את תכולת הקיבה. בלי ניתוחים, בלי דימומים, בלי כלום, ושולטים על זה מבחוץ. אני רק מקווה שלא יהיה להם איזה תקלה, שזה יתנפח, והכפתור לא יעבוד. אני מקווה מאוד שזה לא יקרה. אבל זה עומד לשנות את כל כדור הארץ, הדבר הזה. אולי בדור הבא, אחרי שאנשים בגילי ומעלה, אולי כבר הסתלקו מן העולם, לא יהיו אנשים שמנים בכלל בעולם. אבל במחשבה שנייה, תמיד יהיו אנשים שמנים. למה? כי יש כאלה פשוט נהנים לאכול. לא אכפת להם להיות שמנים. תן את הלחם. מה אכפת לו עכשיו, שמן, לא שמן, כבר יש לו ילדים, צערו עם בין, מה עכשיו הולך לחפש שידוך? רוצה לאכול, תביא את החמין, תביא את הדיזר, תביא את זה, אז עכשיו ישים בלון בתוך הבטן, כל מה מסתובב כמו אריה בסורג. אבל בוא נגיד שזה יעזור להרבה שסובלים. אני פעם אחת באה לי בחורה אחת במדרשיה בברוקלין, ש... היא הייתה מאוד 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 כבדה במשקל. והיא באה אליי, אומרת לי, אני רוצה שתיתן לי ברכה לזיווג. אני, לפעמים יש לי בעיה, לפעמים זה טוב, לפעמים זה בעיה, קשה לי לענות תשובה מזויפת. גם לא אוהב להעמיד פנים, אני עכשיו אתן לה ברכה בזמן שאני בעצמי אומר, מי יתחתן איתך במצבך עכשיו איך שאת? ככה אני חושב. ואז אני אומר, להגיד לה או לא להגיד לה? אם אני לא אומר לה, זה עוול. אם אני אגיד לה, אולי תתחיל לפקוט לי עכשיו, יהיה פה לא נעים וזה. אמרתי, עדיף שתסנה אותי כל החיים, ואני אציל לה את החיים, מאשר אני אעמיד פנים, ויתן לה ברכה וילך. אמרתי לה, אני יכול להגיד לך משהו בלי להיפגע? אומרת, כן. אמרתי לה, תשמעי, היום בדור שאנחנו חיים בו, גוף כבד אצל נשים עבר מן העולם. זה כבר לא במודה. פעם זה היה במודה, דרך אגב. פעם נשים רזות לא היה להם שידוכים. זה היה העולם, עד לפני כמה דורות. במיוחד בעולם הערבי. אבל העולם משתנה, ככה זה. זה הכל השפעה פסיכולוגית. אחד אומר ככה, השני מעתיק, השלישי, והטבע והמודה הולכים ומשתנים. פעם גם היו נעליים עם שפיץ. שהעיראקים הביאו מבגדד. היו מסתובבים על זה ברחוב עם הפיג'אמה, עם הפסים. מי היום מסתובב ככה ברחוב? כל מיני דברים השתנו בעולם. וממש לפני סיום, אמרתי לה, את צריכה ללכת לעשות ניתוח שמקצר את הקיבה וזה, וזה יעזור לך תוך כמה חודשים, את תורידי איזה 60 קילו, וזה יציל לך את החיים. אז היא אמרה, תשמע, אני פוחדת, מה ניתוח וזה. אמרתי לה, תראי, אם היית קצת כבדה, אז הייתי אומר לך, תעשי דיאטה עכשיו חודש, חודשיים, שלוש, אבל זה יהיה קשה מאוד להוריד כזה משקל, חבל. חבל שיערס לך החיים. אל תחי בדמיונות. לכי, תעשי את הניתוח. זהו, הלכתי. בכל זאת, כמובן, נתתי לה את הברכה, אבל הלכתי. חלפה שנה, אולי שנתיים, אני הולך בכלל בקווינס עכשיו, היא הייתה, אז היה בברוקלין, היא הייתה במדרשייה. בינתיים שכחתי ממנה, והמשכנו עם החיים. אני הולך ברחוב, פתאום אני רואה אחת באה לכבודי, ככה, מולי עומדת, עושה לי ככה. הסתכלתי, מה קרה? עכשיו אני לא מכיר אותה. אני מסתכל עליה, היא אומרת לי, אתה לא מכיר אותי, נכון?
מה אני אגיד? אמרתי לה, את מוכרת באיזשהו מקום, אני לא יודע מאיפה. אומרת לי, אני אותה אחת שהמלצת לי לעשות הניתוח. קיבלתי את שוק חיי. לא האמנתי למראה עיניי כזה דבר. זה בכלל בן אדם, אין שום קשר לבין האדם הקודם לבין האדם הזה. שום קשר דמיוני אפילו אין. כבר התחתנתי! כבר יש לי ילד. והיום ארבעה כבר. כל החיים שלה התהפכו. צריכים לתת עצות אמיתיות שמתאימות לדור. מספיק עם הבבלט. שים עלים של נענה פה ותלך להוש, יעשה לך ככה, וזה יחמם לך מחוות על הראש. עד שתפס איזה אחד, ראית? הבבא בובה עשה עם המחוות והנה נולד לו ילד. ועל השבעים אלף האחרים ששילמו לבבא הזה ולא נולד להם אפילו אכבר. זה לא מפרסמים. זה לא מפרסמים, אה? פעם הבאה שאומרים לך הבבא הוא או הבבא ההיא, נתנו למישהו משהו ונולד לו ילד, תגיד יפה מאוד, אני רק רוצה לראות מתוך כמה שהלכו אליו. אלף הלכו ועשרה נקלטו? מה זה אומר? זה גם קורה בלי קשר, ניסים של השם, מה? בלי כל מיני בובות. שומעים? אז הגמרא אומרת, השקו את הבן של רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר שקבור לידו במירון, השקו אותו בסם מרדים, ועשו לו ניתוח שאיבת שומן, ושאבו מגופו שני דליים של שומן, והניחו אותם בחודש תמוז, שזה יולי-אוגוסט, ולא הסריחו מרוב שהוא היה קדוש, אפילו הגוף שלו היה קדוש, שני דליים של שומן הוציאו לו מהגוף, לפני אלפיים שנה בניתוח, מי? חז"ל, החכמים, ידעו לשאוב שומן מהגוף. אתם ראיתם פעם ניתוח לשאיבת שומן? מאוד מאוד מסובך. מפרידים את האור מהבשר, מכניסים איזה קשית קטנה כזאת ומתחילים, זה עבודת נמלים, שואבים, שואב. ולאט לאט אתה רואה עוד טיפה ירדה לכוס, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, זה הרבה הרבה שעות. פתאום יש כל מיני סיבוכים, אנשים מתים. עשו לו את זה לפני אלפיים שנה, השקיבו אותו על שיש. למה שיש? הגמרא אומרת, שיש זה האבן הכי סטרילית בעולם. אתה מנקה את זה טוב, זה נשאר נקי. כל שאר הדברים שואבים חיידקים. שומעים? זה חכמים, היה להם את הידע הזה. עוד דבר מדהים, מה הגודל של חיידק? אמנם יש חיידקים גדולים, מטר תשעים, ויש חיידקים קטנים. מה הגודל של חיידק בטבע? שימו לב. אלפית המילימטר. אלפית המילימטר. מילימטר זה החוד של העיפרון שהוא מחודד היטב. קח את החוד של העיפרון, תחלק את זה באלף. זה גודל של חיידק. אפשר לראות חיידק בלי מיקרוסקופ? לא שייך, נכון? תשמעו טוב. הגמרא אומרת, הרי לואי פסטר קידם מחקר לפני מאה ומשהו שנים בצרפת ואמר שצריכים לחטא את הברזלים וכל זה על ידי חימום. לפני זה היו הרבה אנשים נפטרים מזיהום שהיו משתמשים עם אותם סכינים מחולה לחולה והחיידקים שנשארו בזה מהחולה הקודם היו הורגים את החולה הבא. התחילו להבין שזה הסכין זה המחסל, כן? ומעבירים מחלות. הרי כל פעם שאדם נדבק בזיהום מיד חום הגוף עולה כדי לשרוף את אותם חיידקים. הבין, התחילו לחמם את הברזל, באמת זה, הפסיקו למות. שימו לב מה הגמרא אומרת, מסכת דרך ארץ עמוד זין. אמרו חז"ל, לא ישתה אדם מהכוס וייתן לחברו. שומעים? לא ישתה אדם מן הכוס. הנה אדם עכשיו נתנו לו כוס, שתה, תטעם, חבר שלו טועם, זה אותו חבר במקרה הזה, החבר שלו טועם, טוב, מה אומרת הגמרא? סכנת נפשות, אלפיים שנה לא ידעו שיש כזה דבר חיידקים, רבותיי, אני מקווה שאתם מבינים מה אני מראה לכם פה,
אני מאוד מאוד מקווה שאתם מבינים מה אני מראה לכם פה. אני מראה לכם עכשיו שהתורה שלנו לעולם לא יכולה הייתה לבוא על ידי אדם בשר ודם. יש שם אינפורמציה שרק זה שברא את העולם יכול היה לתת לנו את האינפורמציה הזאת. אומרים לך חכמים, אל תשתה מהפה של חבר שלך, סכנת נפשות, אפשר למות. ובצוואת רבי אליעזר מבוארת הסיבה, לפני 2000 שנה, שמה יש לו חולי בגופו ויצא מפיו לאותו שיעור, לשארית שנשארה בכוס, החולי שיש לך בגוף, דרך הפה יצא לכוס, ומדובר כאן על כל אדם, אפילו בריא, שאדם נורמלי, לא רק מחולה, כן? שיש בגופו חיידקים שאינם פעילים, אך בגוף חברו יהיו פעילים. למשל, אדם בריא, שתה מהכוס, אריה, אתה פחות פוחד לשתות מהכוס, מהפה שלו. מה אתה אומר? אין לו איידס, אין לו, אני יודע מה, הרפיס, אין לו מחלות שידועות לי, אני מכיר אותו טוב. אז אין בעיה, נשתה מהפה שלו. רק מה הבעיה? יש לו בגוף, ייתכן שיש לו בגוף חיידקים מסוכנים מאוד, אבל הם רדומים. הם לא קיבלו פקודה מהשם להתפתח למחלה. אולי יום אחד הם יקבלו סתירה ויגידו איי ויתחילו להרוג. אבל בינתיים הם ישנים. רק מה? שאתה שותה מהפה שלו, הם נכנסים אליך לגוף, ותוך יומיים מתעוררים אצלך בגוף, ואחרי חודשיים מתגדל והתקדש מרבה. שומעים? זאת אומרת, אומרת לך גמרא, יש כזה דבר חיידקים, והם יכולים להרוג על ידי מעבר מפה לפה. גמרא, מסכת עבודה זרה, ביין אסור לשתות מפה לפה. זה שעושה קידוש, ברגע שהוא גמר את הקידוש, מורה פרי הגפן, לא ישתה. ישפוך קצת מיד לקושי, יכין כבר חצי מלאה עם יין, ישפוך טיפה לתוך הכוס המוכנה, ומיד ישתה במכה את כל הכוס. לא ישתה ואחר כך ייתן לאנשים. זה לא דרך ארץ, זה מגיל את האנשים. אם לי הייתי, אם אני הייתי מישהו המותה לי מהפה שלו, אני לא הייתי שותה מהיין בכלל. כולל משפחה? כולל משפחה. גם אבא יכול להדביק את בנו, או בן יכול להדביק את האבא. מה זה שייך? זה חיידקים. לא, כל אחד יש לו כבר כוס. מה זה ניתן לכל אחד כוס? אנשים הרי שותים בסעודה, לא? מה אתה מביא להם, חבית או כוס? אז עכשיו אתה שופך לכוס אחת והם מעבירים בינם את הכוס, וכל אחד מוזג לעצמו קצת. ואם לא טעמו מן היין, לא הולכים לגיהנום, לא לדאוג. בסדר, הטעימה זה חיבוב מצווה. כל העניין זה שתקנו את הקידוש על היין. ואפשר היה גם על הלחם אם לא היה יין. שומעים? ונסיים, אומר רבי יוחנן, הוא אמר רבי שמואל, פצע שנוצר ממכת ברזל, סכנת חיים יש בו. לפני 2000 שנה ידעו שברזל חתך מישהו, החיים של המישהו הזה בסכנה, בגלל שיורדים ממנו שתי טיפות מים מהאצבע. איזה סכנה? שוטפים, אדם נקרש, נגמר. ידעו, חיידקי טטנוס. אומרת לך הגמרא, מחללים עליו את השבת. הבנתם למה כשבח הוא גילה לנו בהר סיני שיש כזה דבר טטנוס? שמברזל חלוד אפשר למות, כי אנחנו צריכים לדעת אם לחלל על אחד כזה את השבת או לא. הילד שלך הלך על מסמר, לא עלינו, נכנס לו מסמר חלוד מאיזה חתכת קרש ברחוב לרגל. מותר לי עכשיו להניע את האוטו או לקרוא לאמבולנס? התשובה כן. למה? יש כאן סכנת חיים. דברים שצריכים להלכה, השם גילה לנו. אף אחד בעולם לא חלם שזה ככה. דברים שאין נפקמין על ההלכה, נאלצנו להעתיק מהיוונים, והרבה מהדברים שהם כתבו זה בובה מייסט, שטויות. והיום רואים שלא היה להם מושג מה הם דיברו. לא שהם היו מטומטמים. לא היה את הכלים לדעת. לא היה להם, הם השתמשו בהיגיון וסברו סברות וזהו. לא היה דרך אחרת. כל מה שאני מראה לכם זה לא שהחכמים מרוב שהם היו גאונים הם ידעו את זה, לא. זה אינפורמציה שאפילו אם תהיה הכי גאון בעולם לא תדע.
אף אחד לא יודע, כל עוד אין מיקרוסקופ אפשר לדעת. אנחנו יודעים כי השם נתן לנו את התורה. הערבים לא ידעו כי בקוראן אין כלום חוץ משטויות. וגם לא בברית החדשה ולא בבודהיזם אין שם כלום. שום דבר אלוקי אין שם. מה שהם העתיקו מאיתנו, אז זה כבר היה כתוב אצלנו. מה שהם המציאו, הרס לגמרי את הספר, והוכיח שזה לא מבורא עולם. אמר רבי יוחנן, קסא דחרשין ולא קסא דפושרין. עדיף לשתות כוס עם חומר מחשף, כישוף. בא איזה אחד, שם לך כישוף בכוס. פוקוס, פוקוס, אברקדברה, עושה לך ככה. איך אני אשתה מזה עכשיו? שתה אם לא אני הורג אותך, טוב תעדיף שתהרוג אותי ואשר אני אשתה את זה. עכשיו אומרים לך חכמים, אל תפחד, יש דבר הרבה יותר גרוע מהכישוב שהמקשף הזה שם בתוך הכוס. מה? מה יכול להיות יותר גרוע מכישוב? אומרים, מים פושרים שלא הורתחו, לא הגיעו לרתיחה, יותר מסוכנים מכוס שעשו בו כישוב. מה אומרים לך חכמים? שהם מרתיחים את המים, זה הורג את כל החיידקים. לא הרתיחו את המים, הביאו עכשיו מים מהבאר והם פושרים, ואתה שותה אותם בכלי ברזל, אל תתפלא אם תמות מזה. שומעים? תראו מה הגמרא אומרת. ולא אמרן אלא בכלי מתכות. על איזה כלים? על כוס מברזל. לא כוס מעץ או... טוב. אבל בכלי חרס לתלנבא, כלי חרס אין מה לפחד, דווקא בכלים של ברזל. ובכלי מתכות נמי לא אמרן, אמרן, אלא דלא צויץ. ובכלי מתכת, גם מה שאמרו להיזהר, זה בתנאי שלא רתח. אבל דצויץ לתלנבא, אבל אם הרתיחו, אפילו אם מגישים לך את זה בקוס של ברזל, אין מה לפחד. מדע עולמי שהפך את כדור הארץ והשפיע על מאות מיליוני אנשים שלא ימותו, כתוב מפורש בתלמוד, ויש כל מיני פלגמטים פה במדינה, הגמרא זה המצאות של רבנים. אתם מבינים מה זה בורות או לא? עושים דפי פייסבוק, עושים צחוק מהגמרא. אם היו יודעים את הדברים האלה, הורגים את עצמם או מהבושה או מהטמטום, אחד מהשתיים. זה הבעיה, שהרבה לא יודעים את החומר הזה ונופלים במלכודת שלהם. למה צריך לעשות כאלה הרצאות? אני בטוח שחלק מכם לא התעניינו כל כך בהרצאה. מעדיפים פגזים, מוסר, התעוררות. אל תדאגו, יש כבר איזה 5 הרצאות כאלה שעשיתי מה שהגעתי, מוסר חזק מאוד. אבל יש אנשים שצריכים הוכחות שהתורה והתלמוד מקורן מבורא עולם. אם לא, הם נופלים. שאתה יודע שעכשיו מה שהחכם אמר לך, תראה איזה אינפורמציה עלה לחכמים. מה זה, סתם ילדים בגן? מה זה, רבנים של הדור שלנו? מדובר כאן על אנשים שאחד מהם הוא כמו 1,000 של היום, מחוברים ביחד. 1,000 ראשי ישיבות זה רבי יוחנן אחד. 1,000 ראשי ישיבות זה שמואל או אביי ורבא. זה לא הגזמה מה שאני אומר לכם. לא הגזמה. אם עכשיו היה לכאן בא שמואל או רבי יוחנן והיו באים ה-50 רבנים הכי גדולים בעולם והם היו אומרים לך מותר, ושמואל הזה היה עכשיו קם אומר רבותיי אסור, למי נשמע? לאותו אחד. התורה אמרה יחיד ורבים, הלכה כרבים, נכון? הלכה כרבים לא בכמות, הלכה כרבים באיכות. אם עכשיו יבואו 100 דוקטורים מקופת חולים, מה הם מבינים בחיים שלהם בניתוחי מוח? הם יודעים כמה דברים שלמדו בבית ספר לרפואה על התנהגות המוח. ובא דוקטור אישיגאווה מיפן, והוא הגיע, אל תצחק לי בפנים, והוא בא מיפן ואמר, 100 דוקטורים הישראלים כבודם במקומה מונח, והם ממליצים על ניתוח, אבל אני דעתי שניתוח יסכן את החולה. עדיף שישאר משותק ביד ולא יעשה את הניתוח. למי נשמע? לדוקטור מיפן. בגלל שהוא יודע 90% על המוח, ממה שלמד כל החיים שלו, זה המומחיות שלו.
והם יודעים קצת על קיבה, קצת על אקמול, קצת על זה, כל מיני דברים, באופן שטחי, כל דבר מפנים למומחה, לא? הם לא מומחים, הם יודעים כללי. אז הם, כל אחד, לפי מה שלמדו בבית ספר לרפואה כאן, הבינו שכדאי לעשות ניתוח. והם 100 נגד אחד, אבל האחד אמר אסור. אם הרב עובדיה אמר אסור, ומאה רבני בתי כנסת מהשכונות אמרו מותר, למי נשמע? לאחד נגד 100. אבל גם הם תלמידי חכמים, גדולים, חלקם. אז מה? זה לא מעניין אותנו בכלל. מיליון רבנים ברמה של 80%, רב אחד ברמה של 90% מכריע את כולם. גם בהלכה, גם ברפואה, גם בהכל. זה הדין. כי הוא רואה את רוב התמונה, הם רואים רק חצי תמונה. העשר פרטים שהוא יודע שהם לא יודעים משנה את כל הדין. זהו, זה ככה זה בחיים, כולם יודעים את זה. מכונאי רגיל ומכונאי דווקא של חברת מרצדס, שעובד רק על מכוניות מרצדס, זה כל הזרה, הוא לא נוגע באף אותו אחר, אבל הוא מרצדס, טויוטה, פולקסווגן, סוברו, פעם בחודש בא לו מרצדס אחד. אצל מי תיקח להחליף מנוע? אצל אותו אחד שרואה בקושי 4 כאלה בשנה, או אחד שעושה 4 ביום? כל האדם והמיומנות שלו, מובן. ולסיום, אנחנו עומדים לסיים את ההקדמה, להתחיל את ההרצאה. אני לא צוחק, מה, יש לנו עוד הפצצות. את ההרצאה השנייה עוד לא התחלנו. אמר לואי פסטר, שמעו טוב, לואי פסטר, לואי. אמר לואי פסטר, בספר מבוא שערים, אשר נכתב בדורו של לואי פסטר, מובאת עדות ידידו הקרוב רב דוקטור ישראל מיכאל רבינוביץ', שפסטר קיבל את היסוד למחקרו מן התלמוד. הרב רבינוביץ', אשר התגורר בפריז ותרגם את התלמוד לצרפתית, כשעיין פסטר בתלמוד בסדר מועד, הופתע לגלות את המשפט הבא: מי שנשכו כלב שוטה, לא שוטה מים, שוטה בטט, הכוונה יש לו כלבת, כלבת זה מחלה מאוד מסוכנת, מי שנשך אותו כלב עם כלבת, מאכילים אותו מחצר כבד שלו. חייבים להכיל את החולה מתוך הכבד של אותו כלב. ממתי נותנים ליהודי צדיק לאכול כבד של כלב? מותר לאכול בשר של כלב? דרך אגב, במקרה ולא ידעתם, מתוך 2 מיליון בעלי חיים שיש בעולם שאנחנו מכירים, אולי יש הרבה יותר, מה שאנחנו מכירים בארכיון, מי החיה הכי טמאה מכולם? כלב. יותר מחזיר. איך יודעים את זה? איפה בתורה? כתוב בתורה שאסור לקבל תרומה, אתנן זונה ומחיר כלב. אדם הלך לפרוצה לעשות את העבירה, נתן לה, שילם לה כסף, היא עכשיו רוצה לתת את זה צדקה לבית המקדש. או שם אצלה ערבון, ובא עכשיו לקח את זה ממנה, ורוצה לתת את זה לבית המקדש. אסור לקבל ממנו, אם זה היה ביד שלה. ומחיר של כלב, מכרת עכשיו כלב $1,000, אתה בא לכהן בבית המקדש, יצחק כהן, שלום חכם, הנה $1,000, מה זה? תרומה לבית המקדש. מאיפה נהיה לך $1,000? מכרתי את בילי. מכרתי את בילי. קיבלתי $1,000. אבל מה, אתה לא יודע כתוב בתורה אסור לקבל? אבל החזיר שמכרת אתמול, אתה יכול להביא את הכסף שלו. כן? כלב לא, אבל החזיר כן? זה הדין. מכאן מבינים, שכלב יותר טמא. אז הגמרא אומרת, 5 דברים נאמרו בכלב שוטה. פיו פתוח, הוא כל הזמן עם פה פתוח. רירו נוטף, יוזלים לו טיפות של רוק מהפה.
אוזניו סרוחות, האוזניים שלו בדרך כלל עומדות, הפעם הן נופלות. זנבו מונח בין רגליו, זנב שהיה זקוף, נפל בין הרגליים. הוא מהלך בצידי הדרכים, תמיד הולך בצד של הכביש, עקום. חמישה סימנים, זה בדיוק מה שהכלב עם כלבת יש לו היום. הגמרא אומרת לך, אם כלב עם כלבת נשך אותך, צריכים לתת לך חיסון. איך לואי פסטר המציא תרופה לכלבת? מכבד של כלב. מאיפה הוא למד את הרעיון שלוקחים חיידקים ומחלישים אותם ומזריקים אותם חזרה? גמרא. רבותיי, יש משהו שהחכמים לא ידעו. כיוון שזמננו אזל, דיברתי על הכותל. כיוון שזמננו אזל, נגיד את הדבר האחרון להיום וממש נסיים עוד דקה. אתם יודעים שכתוב בגמרא שיעקב כבר אמר לקדוש ברוך הוא, תציל אותה עם עשיו, אל תיתן לו להצליח. גמרא מסכת מגילה עמוד 6, ו. הגמרא אומרת, אמר רבי יצחק, מה היא דכתיב, אל תיתן השם מהווה רשע זממו אל תפק. אמר יעקב לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אל תיתן לעשיו הרשע תאוות ליבו, זממו אל תפק. את המזימה שלו שלא תצליח, זו גרמניה של אדום, שאלמלא הם יוצאים, מחריבים כל העולם כולו. יצא מעשיו מדינה שנקראת גרמניה. יעקב חי לפני 3,400 שנה, למי שלא יודע. מתי השם גרמניה התקבל? לפני פחות מ-200 שנה, על ידי ביסמרק. זאת אומרת, זה 3,200 שנה לפני שהיה מדינה גרמניה בעולם. לא היה באטלס ובאנציקלופדיה את המילה גרמניה עדיין. אומרת הגמרא, ילקוט שמעוני, לא, הגמרא אומרת, אמר רבי חמא בר חנינא, תלת מאה קטירי תג איכא בגרמניה של אדום. 300 נושאות כתר יש בגרמניה של אדום, 300 נסיכויות. אומר הילקוט שמעוני, שנכתב לפני 1,800 שנה, מדרש, אל תיתן לעשיו הרשע מחשבות ליבו, שלא תהיה לו נחת רוח שלמה, אלו בני ברבריה ובני גרמניה. מי שמכם יפתח את האנציקלופדיה העברית, יקבל את שוק חייו. שימו לב, קטע מהאנציקלופדיה העברית, עמוד 432, בערך גרמניה. להתפוררות הפוליטית של גרמניה היו תוצאות כלכליות מרחיקות לכת. 300 הנסיכויות והערים החופשיות שמרו בקנאות על עצמאותן והכבידו על המסחר על ידי הטלת מיסים כבדים. גרמניה יצאה לחלוטין מהסחר העולמי וכולי, וזה 300 נסיכויות וערים היו בהקמת גרמניה שביסמרק ייחד אותם, בווריה, ווסטפליה, שלזיה וכולי. איחד את כולם לרפובליקה הגרמנית, וכעבור זמן שינו את השם לגרמניה. יעקב אומר לך בגמרא, חכמים ידעו את זה, מיעקב עד הגמרא עברו 1,400 שנה. הגמרא אומרת, יעקב אמר להשם, אל תיתן לאחי עשיו להצליח, יצא מזה הגרמנים הנאצים, שיהיו 300 נסיכויות ויחריבו את כל העולם. תראו מה אומר ימח שמו, שמעו טוב. אמנם כן, ברעיון שראינו אותו מתוך בראושינג, שיחות עם היטלר, עם אח שימו, מופיע באנציקלופדיה העברית ערך אנטישמיות עמוד 530. אמנם כן, ברברים אנו, תואר כבוד הוא לנו, אין מה להתבייש שאנחנו ברברים. אני משחרר את בני האדם מכבלי הרוח, מן העינויים הנהלכים והמשפילים של חזיון שווא שנקרא מצפון ומוסר. כי שני מומים הטילה היהדות בבני האדם. שימו לב מה הוא אומר פה, שימו לב. בגוף על ידי המילה, ברית מילה, היהודים פגמו בגוף על ידי שהמציאו ברית מילה, ובנפש על ידי המצפון, שזה גם המצאה יהודית, שומעים? שאינו אלא המצאה יהודית. המלחמה על השלטון בעולם נערכת רק בינינו, בין שני המחנות הללו בלבד, בין הגרמנים והיהודים, וכל השאר אינו אלא מראית עין כוזבת. במילים אחרות הוא אומר, כן, אנחנו עשיו
והם יעקב. הידיים ידי עשיו, כמו שהתורה אמרה, והכל כל יעקב. מה זה כל? תורה, מצפון, מידות, ברית מילה, קדושה. הם לא יכולים לסבול את זה. לכן המלחמה בעצם זה לא היה בין הנאצים ליהודים. המלחמה היא הייתה בין הכל כל יעקב, קדושה של עם ישראל בפיו, לבין תרבות הגויים. והם לא יכלו לסבול את זה שהיהודים הם עם רוחני, מצפון, תשובה, יום כיפור, סליחה, מכילה, חפרה, חותכים חתיכה מהגוף. מה זה זה? הם לא הסכימו. ולכן אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מראה לנו בשחור על גבי לבן, כל מה שאתה רואה בעולם, הכל בא מהתורה שלי. הכל בידי, הכל בשליטתי. אני רוצה להודות לכם שבאתם היום כאן לרעננה וישבתם פה זמן רב, מה השעה כבר? ברבע ל-12. תודה רבה. נמצאת על החשיבות של התפילה במניין, אבל לא תלו. אני רוצה לעודד כל אחד מכם, לעודד כל אחד מכם, לבוא להתפלל במניין ולבוא ללמוד בבית הכנסת. פנו לכם פה גן עדן בשכונה, מקום שמאוד נחמד להיות בו. תפילה ביחיד זה לא אותו דבר כמו תפילה ברבים. בתפילה ביחיד בודקים מי אתה. יש לך עבירות, לא מקבלים את התפילה שלך. אם אתה בא להתפלל במניין, גם אם אתה אדם לא בסדר, עושה עבירות וכולי, התפילה שלך עולה בזכות כל המניין. יוצא שהרבה אנשים מתפללים יחיד 10 שנים, אף בקשה שביקשו מהשם לא קיבלו. באים לבית הכנסת שבוע, כל מה שהם מבקשים מתחיל לקבל, והם לא רואים את הקשר. לא כדאי להתפלל בבית 20 דקות, חצי שעה ולרוץ לעבודה. צריך לבוא בנחת, בשעה מוקדמת, לבית הכנסת, להתפלל כמו בן אדם עם תלית ותפילין, אחר כך לשבת ללמוד איזה שעה, לא לפחד, אני אפסיד שעת עבודה. אף אחד לא מרוויח סנט מהעבודה, זה הכל אחיזת עיניים. אם תעבוד 10 שעות או 5 שעות, אצל הקדוש ברוך הוא כתוב שאתה עובד אותו דבר, אותו סכום תקבל, רק תפתח בו ותראה שתרוויח אותו דבר. לכן לעולם אדם לא ירוויח יותר מזה שהוא יחתוך בשיעורי תורה. לעולם אדם לא ירוויח יותר מזה שהוא חותך מהתפילות. לעולם אדם לא ירוויח יותר מזה שהוא משאיר את אשתו, מצייר אותה והולך לעשות כסף. גם אם בפועל הוא רואה שהוא קיבל עכשיו צ'ק שמן, עוד 3 חודשים הלך הצ'ק להזזל עם איזה מנוע או בעיה או איזה נזילה מהמקרר. לעולם אי אפשר להרוויח שום דבר נגד חוקי הבורא. לעולם לא היה ולא יהיה. לכן כל מה שכתוב שצריכים לעשות, תתחיל לעשות, אל תפחד. גם אם אתה רואה 3 חודשים הפסדת כבר 10,000 שקלים, גם אם עברה שנה ואתה כבר מופסד 50,000 שקלים, גם אם אתה רואה שאתה סוגר את החנות עוד מעט, אל תפחד לעולם. זה הכל ניסיון גדול שאתה עובר עכשיו, כי אם אתה תישבר בסוף גם תפסיד את הביזנס וגם תפסיד את העולם הבא. ככה זה השטן, הוא מציע לך סוכריה, איך שאתה מושיט את היד, מושך את הסוכריה ומטביע אותך וגומר אותך. לא להיכנע ליצר הרע, לבוא למניינים, לבוא לשיעורי תורה, שאתה נוסע במכונית לא להקשיב לחדשות, לא להקשיב לספורט, לא להקשיב לשטויות, רק להקשיב לדיסקים. יש לכם פה דיסקים, להקשיב לדיסקים. הדיסקים מצילים פה אלפים של אנשים בחודשים האחרונים, אלפים חזרו בתשובה, אולי אפילו יותר. כל אחד פה יתחזק מהדיסקים. קחו את הדיסקים, כל היום אתה מקושר לתורה, יהיה לך כבר גם כוח לבוא למניין. תודה רבה ולילה טוב.